דקה, אני רק אזכיר לכל מי שנמצא כאן, מי שאנחנו נפתח כמובן בסקירה של השרה, מי שמבקש לדבר, שולח אליי פתק עם שם ותפקיד, ואני כמובן אתן זכות דיבור לאחר הסקירות ולאחר חברי הכנסת. טוב, בוקר טוב, אני פותחת הדיון של ועדת החינוך, התרבות והספורט. הדיון היום מתקיים תחת הכותרת תקציב התרבות, מי מקבל מה. הדיון הזה מתקיים במסגרת סדרת דיונים שכולם הכותרת שלהם היא שקיפות והעמקת הדיון הציבורי בנושאי חינוך, תרבות וספורט. אני מעריכה ומודה לשרה ולמנכ"לית שביקשו לקיים את הדיון הזה בנוכחותן ולהציג את הנושא ובאמת להיות זמינות בעצמן כדי לענות גם על שאלות הציבור ושאלות חברי הכנסת. אז אנחנו נפתח מיד בסקירה, ובבקשה, גברתי השרה. כן, תודה רבה. בוקר טוב. אני מודה לך, גברתי יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת וילף, ואני באמת רוצה לפתוח ואולי כמה דברים כלליים שלאחר מכן אנחנו נציג כאן מצגת, או מנכ"לית נציג כאן מצגת עם נתונים לגבי תקציב התרבות, אבל לפני זה אולי כמה מילים על התפיסה שלנו, התפיסה שלי, התפיסה של המשרד בשלוש השנים האחרונות והדרך שבה אנחנו יישמנו אותה בשנתיים האחרונות כפי שגיבשנו אותה ושבא לידי ביטוי כמובן בחיי התרבות בארץ וגם בתקציב כמובן התרבות מן הסתם. הייתי רוצה, אולי הייתי מבקשת שבראש ובראשונה נעבור לשקף הראשון, נתי, אם את יכולה, על תקציב משרד התרבות והספורט, השוואה בין 2011 ל-2012, אפשר כאן לראות את זה, אבל השקף הבא הוא יותר מעניין אותי בעצם, זה מתוך השוואתי של השקעה ממשלתית בתרבות, כאן אפשר לראות, אני לא רואה כל כך רחוק, אני לא רואה כל כך קרוב, אז אני אסתכל פה, אפשר כאן לראות שכאשר אנחנו מסתכלים על אחוז ההוצאה על תרבות מתוך כלל התקציב בהשוואה למדינות העולם, אנחנו, כן, מתוך כלל התקציב, אנחנו, סליחה? כולל הכל, כולל הכל, כן, כולל הכל, כלל תקציב המדינה, אנחנו יכולים לראות ש... כן, זו הבעיה שלנו כמובן, אבל אנחנו יכולים לראות כאן שבישראל אנחנו עומדים על פחות משני פרומיל, 0.18% ביחס למדינות באירופה, אנחנו כמובן עומדים על מספר או על אחוז כל כך נמוך שהוא פשוט מעליב, הוא מביש, אני אומרת את הדברים האלה במשך שנים ואני אומרת אותם גם בפומבי, אני לא חושש לחזור עליהם כי אני מאמינה בזה בכל ליבי ומאוד קשה משום כך, באמת כאשר רואים לדבר בכלל על תקציב התרבות צריך קודם כל לראות את השקף הזה כדי להבין על מה מדובר כאן, זו כבר לא שמיכה קצרה, זה אפילו לא שמיכונת, זה כאילו לא איזה טיפה לכרית, טיפלית לכרית, זה מפית בקושי, ובמפית הזאת, תודה יהודית על העזרה, במפית הזאת צריך איכשהו לענות על הצרכים של מוסדות התרבות בישראל, ומעבר למוסדות, על עוד דברים אחרים וצרכים אחרים של תרבות, זה כמעט בלתי נסבל, זה לא אפשרי, זה לא ניתן, ולכן ככל שאנחנו לא נעשה להטוטים כאלה ואחרים, זה לעולם לא יכול להספיק, ותמיד יהיו בצדק טענות צודקות, נכונות, של כולם, מכל הכיוונים, אבל תמיד מנסים להסיט אותה קצת לכאן, קצת לשם, בהתאם למדיניות כזאת או אחרת, כדי בכל זאת לעשות את מה שנכון לעשות. אם נסתכל לטור
הדיבור האחרון, נראה שהיקף ההוצאה הממשלתית ביורו, התרבות לאדם, זה בכלל מדהים. מתחילים מנורווגיה, דנמרק, אוסטריה, אפילו במדינות אחרות, אני יודעת, טוב, שוודיה אנחנו רואים, אבל בהונגריה זה 73 יורו, בפולין 36 יורו, בישראל זה 16.6 יורו. אני אפילו לא יודעת איך להגיד את זה, מרוב מבוכה, לא יוצא לי נכון כזה, אבל זה באמת נורא. ואז אנחנו באמת מוצאים את עצמנו מצב שבו מצד אחד יש כאן תרבות פורחת במדינה, במידה מדהימה, יש כאן עושר תרבותי ענק ועצום וכישרונות אדירים, שגם פורחים בעולם ומהווים שם דבר בעולם כולו. איך זה קורה? זה קורה כנראה איכשהו מעצמו, בלי סיוע ממשלתי משמעותי. מצד שני, אנחנו באמת לא יכולים לסייע באופן מספיק. לאחר שאמרתי את הדברים האלה, אני רוצה להתייחס, ואנחנו מיד נגיע כמובן למספרים לנתונים כמובן, ולמספרים, גם לנתונים בכלל וגם לתקציב. אנחנו תומכים ב-774 גופי תרבות, הייתי אומרת, כתוב כאן מוצאות, אני אומר שזה יותר נכון לקרוא לזה גופי תרבות, מכל מקום, אבל אני רוצה לומר לפני כן את הדבר הבא. כשהגעתי למשרד, אני חשבתי שנכון יהיה לקבוע קודם כל מדיניות. איך אני חושבת, או מה אני חושבת נכון יהיה למשרד התרבות לעשות. בעצם בסוף שר מגיע למשרד, ויכול, ודאי למשרד כמו משרד התרבות, ויכול להמשיך ולעשות וי ולאפשר לעובדי המשרד הקבועים, הנאמנים והמסורים, אני חייבת לומר, שעושים את תפקידם בצורה יוצאת מכלל טובה, לקחת את התבחינים, לעבוד על פיהם ולחלק את הכסף, זה בסדר. התקציב יחולק על פי התבחינים, יש גם מועצה ציבורית, יש מדורים שקובעים את שממליצים, ולא צריך בשביל זה שר. בכל זאת צריך שר כדי ששר יקבע מדיניות. זו הסיבה היחידה שבגללה צריך שר. ואני החלטתי שהמדיניות שאני רואה לנכון לקבוע היא מדיניות של מתן, אפילו הייתי קוראת לזה עדיפה, אלא של תרבות בפריפריה, ככה הייתי קוראת לזה, של החלטה שכל אזרח ואזרחית במדינה, ולא משנה איפה הם גרים, אבל בעיקר אלה שגרים באזורי הפריפריה ולא קרובים למה שאני קוראת מדינת תל אביב, הם יזכו לצרוך תרבות, אבל גם לאופציה ליצור תרבות ולהיות חלק מתוך אותה יצירה של התרבות, בדיוק כמו כל אזרח אחר שגר באזור המרכז, בקרבת תל אביב או בתל אביב. וההחלטה הזאת שלי יש כתב, יש לה משמעות ממשית במה שאנחנו עושים, במה שעשינו במהלך בעיקר השנתיים האחרונות, כי לקח זמן כמובן עד שההחלטה הזאת קיבלה משמעות ויצאה לפועל. מה עשינו בעצם ואיך הבאנו את זה לכלל ביטוי? ראשית, אנחנו קיבלנו, ותכף אפשר יהיה לראות את זה בנתונים התקציביים, בהוגה התקציבית, חשויות כל הזמן שלו. ראשית, אנחנו הבאנו, כן, כן, זה בסדר גמור. אני רואה, כן. כל המגזר התגייס. אנחנו, ראשית... זה למען התלמוד, נכון? זה בסדר, אני אמר... סליחה, וכן, אני מתחתי ביקורת. מה זה, גייס חיובי. וכי מתחתי ביקורת, רק הצבתי, רק ציינתי קיוב. בואו נמשיך. מה אתה אומר? אני, ראשית, אנחנו השגנו תקציב ייעודי ותוספתי
ממשרד האוצר, עוד מעט אפשר יהיה לראות את זה כאן בפרט התקציב, של 21 מיליון שקלים לכל שנת תקציב, ל-2011 ול-2012, ולמעשה נגמר השנה. אנחנו כבר עובדים לקראת תקציב 2013 מול משרד האוצר, כדי לוודא שזה יימשך, בגובה 21 מיליון שקל לכל שנה. 21 מיליון אז בדיוק. בדיוק נכנס האוצר, יש לו שם, קוראים לו אריאל יוצר, אבל הוא האוצר. שלום האוצר. שלום אריאל. כן, אריאל קוראים לו, האוצר. אנחנו אוהבים שהאוצר קרוב אליהם. אז 21 מיליון שקלים שנכנסו כתקציב תוספתי בכל שנה, ב-2011 וב-2012, והם נועדו לפריפריה, לתרבות בפריפריה, או לפרויקטים שאנחנו עשינו אותם, אני גם אחר כך אנחנו נשמח להגיש ולהסתורד אותם. כל אותם 21 מיליון שקלים מוגדרים ככסף תוספתי לפריפריה. אכן. וזה הוגדר כאיפה בעצם זה תקנה בתקציב, זה הסכם התרבות שנחתם. זה תקנה תקציבית, מן הסכם, אבל זה הוגדר בין מסכנים לבין האוצר, נכון. זה הדבר הראשון. הדבר השני שעשיתי היה להשתחרר, אני אגדיר את זה כך, להשתחרר מגבלת מאוד גדולה שרבצה על גב משרד התרבות, ושלא רק שלא הועילה ולא עשתה את תפקידה, לא מילה את תפקידה, אלא גם עלתה הרבה מאוד כסף בשם אומנות לעם. אומנות לעם היה גוף שבמשך שנים עשה עבודה חשובה מאוד בפריפריה, אבל לאחר מכן הגיע למצב שבו הוא הפסיק לעשות את עבודתו, והתגלו פה גם בעיות רבות כאלה ואחרות, לא ייכנס כרגע לכל זה, חבל לזמן הוועדה, והיה צריך לשחרר, להיפטר מהבעיה הזאת ולגמור אותה. אני עשיתי את זה, זה לקח למעלה משנה, או אפילו יותר, אני לא זוכר אפילו כמה זקה זמן, רינה, זה לקח. כן. סביבות השנה. כן. זה היה תהליך מאוד קשה, מאוד מורכב, מאוד מסובך, כולל בתי משפט ובגטים ואלף ואחד דברים אחרים. אבל בסופו של דבר, גם זה נגמר, ובמקביל, אנחנו הקמנו גוף חדש, שזה בדיוק תפקידו, כמו אומנות לעם. יחד עם ההסתדרות הציונית, קראנו לו תרבות ישראל, והגוף הזה פועל מזה כמעט שנתיים, אני חושבת. והגוף הזה קיבל את כל 21 מיליון שקלים? לא, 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 זה בנפרד. זה בנפרד. 21 מיליון שקלים עניין אחד, עכשיו אני בעניין שני. אבל הגוף הזה אמור לעשות הרבה... מיד, אני מסבירה, עוד שנייה אחת. אני מדברת כעת על המדיניות שלי של הפריפריה, ואני מסבירה, 21 מיליון שקלים זה עניין אחד, אנחנו נפרד אותו עוד מעט. העניין השני הוא תרבות לישראל, שבאה במקום אומנות לעם, והייתה לנו שנה מאוד קשה שבה בכלל לא הייתה פעילות, זה גם פגע מאוד במוסדות, אבל היה צריך לעשות את הניקיון הזה, לא נותר, לא היה מנוס, אבל תרבות לישראל שקמה לאחר מכן, מתוקצבת, עוד מעט אפשר יהיה לראות את זה היום בהיקף של לבינו. רק את תרבות ישראל, מיד נראה את זה. זהו, 21 מיליון שקל כמעט על ידי המשרד. הרשויות, בהתאמה, בגלל מיד אני אסביר מה היא עושה, נותנות לזה עוד 44 מיליון שקלים. בסך הכל יש כאן פעילות תרבותית בהיקף הזה. מה תרבות ישראל בעצם עושה? והיא נותנת... יש כאן מיליון שקלים כאן? לא, לא, לא. לא, זה לא אלה, זה מקרה 21 מיליון שקלים אחרים. כן, זה מקרה, גם לא שמנו לב אפילו. אפילו לא שמנו לב. אבל מה שתרבות ישראל עושה, את יכולה לראות את זה שם, אני לא יכולה לראות מכאן. אז מיד נחזור על כל השקפים. אנחנו נחזור על כל השקפים עוד שנייה. אנחנו לא משהו, אני פשוט באיזו הקדמה לא מסודרת, מסודרת, אבל לא לפי השקפים. כל זה הקדמה, כן. זה דיון של שעתיים. כל זה הקדמה. ואנחנו נציג, הכל יהיה בסדר. מה שתרבות לישראל עושה כדי לעודד הנגשת
תרבות ואומנות ביישובים ברחבי הפריפריה הגיאוגרפית והחברתית. אז ב-160 יישובים אנחנו למעשה מאפשרים סדרות של תיאטרון, מוזיקה ומחול לציבור. הסדרות האלה מסובסדות על ידי תרבות לישראל, שמקבלת מהמשרד למעשה תקציב יהודי לצרכים האלה של בסך הכל, יחד עם הפעילויות האחרות, 21 מיליון שקלים. יחד עם הפעילויות האחרות הנוספות. לסבסוד הסדרות, אני חושבת שיש כאן איזה 12 מיליון שקלים. נכון? אם אני זוכרת נכון בהפיס. כן. אז 12 מיליון שקלים לסבסוד הסדרות. עכשיו, הסבסוד עצמו, סבסוד דיפרנציאלי, צריך לדעת. ביישובים מסוימים, על פי השקול הסוציו-אקונומי של היישובים. וכמובן שהרשות המקומית, גם היא משתתפת בסבסוד, נכון? כן. הרשות המקומית גם משתתפת בסבסוד. בסוף כשמישהו בא לקנות מנוי כזה להצגה, או לא להצגה, מנוי כזה, שיש בו גם הצגות תיאטרון לסדרה, יש בו גם הצגות תיאטרון, לפעמים יש בו הצגות תיאטרון, יש כמה סוגי מנויים. במנוי כזה יש כמה סוגי מנויים. אז יש מנוי לסדרה של תיאטרון, כמה הצגות תיאטרון, מופע חול וקונצרט. יש רק לתיאטרון, יש לחמישה מופעים, יש לשבעה, יש כל מיני סוגים של הסדרות, אולי ענת אם תרצו תסביר את זה לאחר מכן, וזה ב-160 יישובים כרגע, יש להצגות ילדים, מופעי זמר, עוד כל מיני דברים אחרים. כל זה מסובסד כאמור באופן דיפרנציאלי על ידינו וגם על ידי הרשויות, וככה אנחנו בעצם מאפשרים לציבור מאוד מאוד גדול, אגב גם באמנות לעם בעבר, מה שהיה, מעולם זה לא הגיע להיקף כזה של פעילות, לא מבחינת מספר היישובים ולא מבחינת היקף הסדרות, אף פעם לא הגיע להיקף כזה ולא למשהו שאפילו דומה לו או קרוב לו. אז תרבות לישראל שעושה עוד פעולות נוספות, אני אציע בהמשך אולי, אם אני פה מדברת על זה, זה כולל גם סיורים במוזיאונים, מפגשי אומנים, סדנאות ועוד כאלה וכן, אפשר לראות את כאן, זה כולל גם קונצרטים פתוחים בקיץ ועוד שורה של דברים. זה כולל גם, אני צריכה לומר, 80 הצגות בפסטיבל, תוכל לעבור שקף נתי? זה כולל גם 80 הצגות בפסטיבל מסרחית ב-30 יישובים מהמגזר הערבי, 37 מופעים בפסטיבל בבעל תרבות אתיופית, מופעים תיאטרון ביישובים חרדים, זמר עברי בתרי מורשת ועוד כהנה וכהנה. כל זה נעשה במסגרת תרבות ישראל, כל זה נכלל ב-21 מיליון שקלים שנמצאים בתרבות ישראל. זה לא קשור ל-21 מיליון שקלים. אלה למעשה עיקר הפעולות שאנחנו עושים בפריפריה, מבחינת הפנים שלנו לפריפריה, הדצנטרליזציה הזאת שאנחנו עושים. אבל זה לא רק זה, משום שאנחנו המשכנו את מה שהיה נהוג גם במהלך השנים, כלומר, מתן ניקוד למוסדות, מתן ניקוד למוסדות, בגין הופעות מחוץ לבית שלהם בפריפריה. בגין זה הם זוכות לניקוד מיוחד שמעניק להם גם מקדמים בתמיכה התקציבית שלהם. וכך באמת כל מוסדות התרבות שלנו יוצאים לפריפריה ונותנים בעצם להם, גם לתושבים בפריפריה, אפשרות לצפות וליהנות מכל המופעים שקיימים בפריפריה. זאת מדיניותי, ככה אנחנו פועלים, ויש היום באמת אפשרות אדירה לכולם להשתתף בתרבות. נקודה אחרונה שאני רוצה להדגיש אותה, והיא שיתופי הפעולה שאנחנו עושים בין מוסדות תרבות לבין
יישובים שונים שבהם מתפתחת תרבות כדי ליצור גרעינים של תרבות בשטח שבהם ייווצרו באמת יוצרים מקומיים. יש כאלה מספר שיתופי פעולה, אנחנו נפרט אותו אחר כך את הדוגמאות לשיתופי פעולה כאלה שקיימים בשטח. אני מבקש לאפשר למנכ"לית אולי לעבור לפי הסדר, אחרי שאני ככה קצת רצתי. אוקיי, אני רק מבקשת עד 10, אז... כן, אנחנו נגמור את זה, נגמור את זה, אין שום בעיה. סדר. אין שום בעיה. שיהיה מספיק זמן. יהיה מספיק. בבקשה. התחילה השרה קודם לדבר על השקף שנקרא מספרים מספרים, רק כדי לקבל את המושג לגבי נפח. הנתונים האלה נכונים לפי דוח פילאט של 2010, או אנחנו רואים שבתיאטרון צפו ב-2010 5 מיליון צופים בשנה, 1,500 צפו תיאטרון מועלות. 15,000 פעמים ברחבי הארץ, אהבה גדולה, 75% מהמחזות הם מחזות מקוריים שנכתבו על ידי מחזאים ישראליים, ו-35% מהארצות הם בפריפריה. הקולנוע גם הוא ידע את נע, לפני 10 שנים חוקם חוק הקולנוע, 10 סרטים שלנו הגיעו, סרטים ישראלים היו מועמדים לפרס האוסקר, והם מככבים ברחבי הפסטיבלים ברחבי העולם. מוזיאונים, יש לנו 54 מוזיאונים מוכרים במדינה, אנחנו יכולים לראות שוב כמות אדירה של מבקרים במוזיאונים האלו שאנחנו, אותם 54, וגם בתחום האומנות הפלסטיק יש, נתנו את הנתון של היקף מחירות שעלה דרמטית בשנים האחרונות. ונעבור הלאה. קצת כדי להבין, ישנו המשרד, יושבת הראש, ישנו המשרד, אוקיי? אבל ליד המשרד יש, הוא מוקף בעצם באנשי ציבור ויושבים במועצות שמלוונות על ידי השרה, המועצה הישראלית לתרבות ואומנות שמכילה אנשים מתחומי התרבות השונים, בראש הוועדה עומד דוקטור חיים פרלוק. כל אחד להגיד משפט על כל מה התפקידים הסטטוטוריים של כל מועצה? המועצה הישראלית לתרבות ואומנות היא מועצה מייעצת לשר, השרה במקרה הזה, אבל מעבר להיותה המועצה מייעצת, היא מורכבת ממדורים, או בתוכה יש גם מדורים. המדורים הללו הם למעשה הגופים המכריעים בכל הנושא של חלוקת תמיכות למוסדות השונים. בפניהם מובאות כל הבקשות, יש לנו, אם אני זוכרת נכון כרגע, בעל פה 2,350 בקשות בשנה, זה נכון? כן. אז 2,350 בקשות בשנה שמוגשות למשרד, בקשות תמיכה כמובן. הבקשות האלה מובאות בפני המדורים. המדורים מחולקים על פי נושאים, על פי, יש לנו תחומים, תחומי אמנות. יש מדור תיאטרון ומדור מחול ומדור פריט ומדור מוזיקה ומדור, בכל התחומים, מדור תרבות בקהילה ובכל התחומים השונים, זאת כן וחיינה כמובן, מדור פסטיבלים. בכל תחום יש מדור, הבקשות השונות מחולקות לפי המדורים, הבקשות מוגשות אגב, פעם בשנה. בכל קורא שאנחנו מפרסמים, במערכת המרכבה הממשלתית, בקשות מוגשות בצורה מסוימת, כמובן כל בקשה צריכה לעבור תנאי סף, לאחר שעברה את תנאי הסף, לקח הרץ המדיר, היא מופנית למדור, על פי תבחינים שהם קבועים מראש, התבחינים הללו אגב, התבחינים האלה הם תבחינים שנקבעים על ידי המועצה, לאחר תהליך מאוד מאוד מורכב, שכמובן כולל את המועצה, אחר כך פנייה להערות הציבור, לאחר משרד המשפטים וכו' וכו', בסוף נחתמות על ידי השר. אבל זה קורה פעם בכמה שנים כמובן, ועל פי התבחינים הללו, הבקשות נבחנות, לתמיכה נבחנות על ידי המדור. המדור דן בכל בקשה ובקשה בנפרד. ומחליט לגביה האם לתמוך או לא לתמוך ובאיזה סכום מתוך הבקשה שהוגשה. ולכן יש חשיבות עצומה למועצה הזאת. אגב, כל החלטה כזו של המדור מועברת לאחר מכן עוד לוועדת התמיכות של המשרד.
יש כאן פרוצדורה די מורכבת. זו המועצה הישראלית לתרבות ולאמנות, אבל היא גם דנה בנושאים גם עקרוניים, לא רק בזה. יש שאלות, הפרוטוקולים של הוועדה מפורסמים? של המועצה, סליחה. הפרוטוקולים של המועצה לא מפורסמים, לא. אוקיי, האם הם צריכים להיות מפורסמים? אני לא חושבת שיש מניעה לזה, אבל הם לא מפורסמים. אבל לטעמך אין מניעה. לטעמי לא צריכה להיות מניעה. אוקיי, ודבר נוסף, אני יודעת, לפעמים עלה פה בדיונים שיש עיכוב מאוד גדול משלב הגשת הבקשות ועד ה... ממש לא, כן. ממש לא, אבל קיצרנו את זה בצורה דרמטית ביותר. קיצרנו חצי שנה, מיד המנכ"ל תסביר את זה. לא מאז שאנחנו במשרד. אוקיי, אז אני רוצה לקרוא. על אותו עיקרון, מועצת הקולנוע... כן, לא נכון, אבל מועצת הקולנוע היא המועצה ש... כל תחומי האמנות, אמרתי, מרוכזים במועצה הישראלית, תחת המועצה הישראלית לתרבות ולאמנות, חוץ משניים. אחד מהם זה הקולנוע, תחום הקולנוע, שיש לו מועצה נפרדת משלו, והיא עוסקת בכל הנושאים של הקולנוע, היא אחראית למעשה לקבוע את כל הפרמטרים. בקולנוע מקבל תמיכה באמצעות קרנות הקולנוע, כאן זה כבר סיפור שונה. אבל היא עדיין, היא קובעת, היא רק עכשיו עומדת, או שכבר פרסמה, אני לא זוכרת, להערות הציבור. היא עוד לא פרסמה, אז היא עומדת לפרסם ממש בימים הקרובים. עם לאישור של משרד המשפטים. אוקיי, זהו. אז היא עומדת לפרסם, אבל בימים הקרובים, תודה, להערות הציבור, שינויים, היא מבקשת לבצע מסוימים בקשר לנושאים שקשורים לקולנוע. מועצת הספריות הציבוריות עוסקת בנושא הספריות הציבורית, כשמה כן היא. מועצת המוזיאונים היא מועצה ממש חדשה שישיבתה הראשונה התקיימה בשבוע שעבר, והיא בסמכותה להכיר במוזיאונים. רבים המוזיאונים, לפי דעתי יש 200 מוזיאונים, מתוכן, אם אני זוכרת נכון, מוכרים רק 54 מוזיאונים. מוכרים לצורך תמיכה. לצורך תמיכה, כל אחרים, כל אחד יכול לקרוא לעצמו מוזיאונים, בסדר, אבל מוכרים לצורך קבלת תמיכה מהמדינה, 54. רבים מתדפקים על הדלת כמובן, אבל כדי לקבל הכרה יש תהליך מאוד ברור מבחינת האיכות, עוצרות, כל הדברים הללו, ומועצת המוזיאונים היא הגוף שעל פי הקריטריונים שהיא קבעה, היא מחליטה אם להכיר או לא להכיר, יש כאן תהליך די פשוט. והמועצה לביקורות סרטים היא מועצה שקיימת מאז ימי בראשית ברא אלוהים. מה? כן. למעשה, המועצה לביקורות סרטים רק... לא, לא מחזות. מחזות זה כבר בוטל, נכון. בוטל כבר לפני שנים רבות. נשארה מועצה לביקורות סרטים. היא למעשה לא פסלה אף כבר שנים רבות, למעט ג'נין ג'נין בשעתו, שאחר כך זה הלך לבג"ץ, בג"ץ החליט לא להשאיר את הפסילה, אלא להעיר הערות מסוימות לגבי חלקים מסוימים, לא ניכנס לזה כרגע. מכל מקום, היא לא פסלה, מה שהיא עושה זה בעיקר היא מסווה. זהו. יושב בראש, יש מלא אנשים בתוך המועצות, אבל אין אפשר בראש, נכון. צריך. אוקיי, מבנה התקציב. אפשר רק, גברתי, יושבת ראש. אני מקבלת את ההצעה של ראש. הצעה לסדר קצרה. יש דיון דחוף בוועדה לביקורת המדינה בעניין של אסון הכרמל. אני מבינה, אבל אני... אנחנו חייבים להשתתף שם, ואני מבקש רשות של כמה דקות להציג כמה דברים. אני מבקשת, אני רוצה קודם את ההצגה לסיים ואחרי זה את השאלות. אם אתה רוצה רק דקה, אז בסדר, אבל אני מעדיפה לא לפתוח את הדיון עד שהסתיימה ההצגה. שמעת מה הטענה של חבר הכנסת ברכה, הוא אומר לי, איך הם לא הייתם חברים באותה שעה? זה לא קשור. אני יודע שזה לא, לא, מדבר על זה בצחוק. היחס הוא זהה לכולם. אני מאוד מבקש, אפשר שתי דקות? לפני המצגת, כי את המצגת אני ראיתי בריירת שהוצגה. זה ממש... איך שאת רוצה.
בבקשה. אוקיי, תקציב התרבות בנוי מהסכמים, הסכמים סגורים, החל מ-2009 היה תקציב הסכם תלת שנתי, ו-2012-2014 יש הסכם תלת שנתי נוסף, זה מה שנקרא הסכם התרבות, זה הסכם עם האוצר כמובן, ובהסכם הזה הסכם הזה יש לו רבעון מאוד גדול, הוא מוגן מקיצוצים. לצד הדברים שהשרה אמרה על קוטן התקציב, לפחות הוא מוגן מקיצוצים. כמובן לא משיג את ההתייקרויות במשק, אבל הוא מוגן. חוק הספריות גם הוא מוגן בהסכם תקציבי מ-2008. כל שנה יש תוספת של 11 מיליון עד 2013, וזה התייצב ב-2013. גם הסכם הקולנוע מעוגן, חוק הקולנוע מעוגן בהסכם מ-2009 עד 2013, 67 מיליון שקלים כל שנה. והשנה גם נחתם הסכם מיוחד לקולנוע שנתן תוספת של 6 מיליון כל שנה. משום מה לא כל שנה? בשורות השורות? ההסכם תרבות ככה, ב-2012 484 כפי שכתוב. ועולה ב-9 מיליון כל שנה, עד 2014 שהוא 502, אוקיי? זה המי עד, אוקיי? חוק הספריות אותו דבר, התחיל עם 18 מיליון, כל שנה יש תוספת, בהתחלת השנה הראשונה הייתה 12 מיליון, אחר כך 11 מיליון, יגיע עד 2013 ל-85 מיליון, אוקיי? אז אלו סכומים שבעצם אנחנו יודעים אותם כבר קדימה. עכשיו, כל ההסכמים האלה מעוגנים ויש תמיכות. התוספת הייחודית לפריפריה היא היחידה בעצם שאין לגביה, לצורך העניין, קריטריונים או מועצה או דברים כאלה, אם אני משווה לדברים האחרים? התוספת הייחודית לפריפריה היא... שהיא היחידה, אם אני משווה לשאר ההסכמים במבנה, שאין ביחס אליה קריטריונים או מועצה או... לא, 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 אני שואלת, אין, חלק מהתקציב המשרד. כל אחד שם זה בעצם... כן, לא, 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 הכסף מוקצה בעצם לקריטריונים, שקבע המשרד גם לתוספת הזאת יש קריטריונים שקופים. כן, כן. המשרד מגבש את התוכנית, מוצג לאוצר בתחילת שנה. אולי אין של מועצה כי זה חלק מתקציב המשרד. בואו נעבור לשקף הבא. אוקיי, על פני ההסכמים אפשר לראות, לקחנו את הכל ביחד, אוקיי, פה מעוגן כל ההסכמים, אתם רואים את העלייה מ-2009 עד 2012, אנחנו נתרכז כמובן בדיון הזה בתקציב 2012, 642 ועד 75 אלף, אחרי מיליון שקלים, יותר תרגיל. הפאי הזה משקף בדיוק את מה שכתוב בהסכם התרבות, אוקיי? הסכם התרבות לשנת 2012, כך הוא נראה בהסכם, אוקיי? בחלוקה. אני רוצה לעבור לשקף הבא לגבי חלוקת התקציב. אז קודם כל, דיברנו על 21 מיליון בפריפריה, הספריות השנה, אני רוצה מילה אחת, הספריות זה כל הספריות הציבוריות ברחבי מדינת ישראל, והספריות לעיוורים. אוקיי, שיש להם תקנה נפרדת וכל הם 78.5 מיליון. תקציב הקולנוע הוא מפורט פה. תאגידים על פי חוק. תאגידים על פי חוק זה אותם גופים סטטוטוריים שהם מתוקצבים על ידי המדינה, לא דרך מבחני תמיכה. אוקיי, כשמם כן הם. יש רשימה של תאגידים סטטוטוריים, תרצו גם מי ישנה פה. ועכשיו שני החלקים היותר גדולים, תרבות לקהילה ולקהילות ומוסדות התרבות הנתמכים. עשינו איזושהי הפרדה בין אותה אולי תרבות מקצועית של מקיפה את תחומי התיאטרון והמוזיקה, תזמורות
פרויקטים וכלים, הרכבים כליים, והפרינג' ולהקות המחול כמובן, והאמנות הפלסטית, והפסטיבלים, ויש גם בתי ספר לאומנויות בתחומים השונים, במשחק, במחול, במוזיקה, בתחומיים. האקדמיות, הן ללשון עברית והן ללשון ערבית. כל אלה נמצאים תחת אותם מוסדות תרבות מתמחים. והתרבות לקהילה ולקהילות, תרבות בקהילה, יש לנו גם לתרבות, גם למגזר היהודי, גם למגזר הערבי, גם למגזר הדרוזי, תקנות שבעצם תומכות בפעילויות מרכזיות, פעילויות אומנות ותרבות שקורות ביישובים השונים, להקות יישוביות, תזמורות יישוביות, כל מה שהוא עושה ממקצועי. אוקיי? אין פה חלוקה, אני יודעת. מה? סליחה? אין פה חלוקה. באף אחד מהם לא נכנסנו לרזולוציה כרגע, כי פה ההצגה היא יותר... אני רוצה רגע לחדש, נכון, יש פה מגזר יהודי, ערבי, דרוזי, תרבות תורנית, מוסדות תרבות ומחקר, שימור אתרי מורשת, שזה לא מוסד תרבות, יושב שם. מה שחשוב להדגיש, תחת מוסדות התרבות הנתמכים נמצאות כל התקנות שהסברתי קודם, שפתוחות לכולם, הן לא מגזריות. היה לנו כבר פה פעם אחת... תגידי המנכ"לית, קריטריונים ותנאי הסף, לא להגיד רק מספרים שכוללים מגזר זה או אחר, אלא להתייחס לתנאי הסף, אם יכולים לקלוט או להכיל בתוכם את כל מגוון הצרכים של החברה על... כן, אוקיי. הקריטריונים הם שונים ומגוונים מתקנה לתקנה, אוקיי? ולכן קשה פה לפרט את הכל. יש לכל אחת מהתקנות, למחול, למוזיקה, לתיאטרון, לפרינג', לבתי ספר, כל אחד מבתי הספר. זאת אומרת, הקריטריונים מאוד שונים. והם חשופים והם מפורסמים וכולם יודעים אותם. חלק הארי הזה של התקציב פתוח לכולם, אוקיי? התוספת הזו של הקהילות... כולם תיאורטית. כל עוד שלא מעמידים בפנינו... כל עוד שלא מעמידים בפנינו, מה הקריטריונים? שהם יכולים באמת להתפרס על כלל האוכלוסייה הערבית. יש תנאים שאנשים, משום זה חומה שאי אפשר לחדור דרכה. טוב, קודם כל אני חוזרת ואומרת, הקריטריונים פתוחים, ידועים לכל הציבור. מי שעכשיו יושב ליד מחשב וייכנס לאתר שלנו וייכנס למחלקה לתיאטרון, יקבל את מבחני התמיכה לתיאטרון. מי שייכנס למחלקה למוזיקה, את מבחני התמיכה למוזיקה, כולם יודעים אותם יותר מזה. אנחנו אומרים, ויש פה חלק ממנהלי מוסדות התרבות שלנו, והייתה לנו גם פגישה עם חלק, עם הפורום, הייתה לי פגישה איתם לפני שבוע או שבועיים. אנחנו אומרים להם, צאו ולימדו את מבחני התמיכה כדי למקסם את התמיכה שאתם יכולים לקבל עבור הפעילות שלכם. זה נכון למגזר הערבי, זה נכון למגזר היהודי, זה נכון למגזר הדרוזי. כולם יודעים, אין פה שום דבר שהוא נסתר. ומנהל מוסד תרבותי או מנהל גוף תרבותי, זאת המשימה הראשונה שלו, ללמוד על מה הוא נמדד. מגזר הערבי והמגזר הדרוזי, גיאוגרפית או פריפריה? חבר הכנסת ברכה, שאלת גם וגם. גם וגם. גם וגם. גם וגם. המגזר והמגזר פעמים רבות לא יודע לקבל את מה שאנחנו רוצים לתת, ויש לנו דוגמה רק מהשבועות האחרונים. גם כשאנחנו רוצים לתת, המגזר לא יודע לקבל. ברשותך, אני אתן הערה אחת. גברתי היושבת-ראש, אני אגיד לך, בוא אתן לך דוגמה, אתן לכם דוגמה, בסדר? אנחנו עשינו פרויקט של לילות לבנים, לילה לבן. אני מקווה שאתם ראיתם את זה בתקשורת. אתם ראיתם את זה גם כחברת הכנסת. בתקשורת, זה היה בחמישה ביולי, ממש לפני חודש שבועיים, בסדר? מה? אה, יש לך עוד יותר טוב. נכון, עוד יותר טוב, שנייה.
אנחנו עשינו את זה בשמונה ערים בלבד. אנחנו פנינו לעיר נצרת עוד מועד, בזמן שפנינו לעוד שבע ערים יהודיות, והצענו להם לקחת בזה חלק. נצרת זה מקום מצוין, יש שם סינמטק, יש שם כמה מקומות שהם עוגנים, שבהם ניתן יחד איתם לבצע את זה, כמו שעושים את זה בכל מקומות אחרים, יחד עם תרבות לישראל, נמצאת כאן רינת גלאון, שהיא מנכ"לית תרבות לישראל, מיכה ינון, שהוא יושב ראש, והיא הייתה איתם במגע, הם באו שלושה שבועות קודם, או חודש קודם, מה שכזה, אמרו, אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, אנחנו לא רוצים, אנחנו מוותרים. היא ניסתה, והיא דיברה, אמרתי לה, אל תוותרי להם, אל תוותרי. אנחנו מוכנים שזה יהיה פחות, נגיד, גרנדיוזי, מאשר בערים היהודיות. יותר בקטן, יותר בצנוע, אל תוותרי. היא לא הייתה מוכנה. הלכנו לשפרעם, אמרו, אתם יודעים מה, נוותר על נצרת, הם לא רוצים, אי אפשר להכריח אותם. נלך לשפרעם, מנכ"ל דיברה עם ראש עיריית שפרעם, הוא שמח, הוא היה אבסורד, נצרת צמחו, היה אבסורד, אנחנו משלמים. הוא היה בעננים, מצוין, נהדר. הם אמרו, אי אפשר בשלושה שבועות לעשות את זה, זה נכון, אמרנו בסדר גמור. אז זה לא יהיה בחמישה ביולי, כולם יהיו בחמישה ביולי. פרסמנו בפרסומים שלנו, שפרעם, עם כל היישובים, כוכבית ליד שפרעם, למטה, שפרעם יתקיים במועד מאוחר יותר. באמת אי אפשר להספיק. ואז הם חזרו בהם, קיבלו רגליים קרות, ואמרו שהם לא מוכנים, אמרו שהם רוצים את זה אחרי הרמדאן, טבעי, רגע, הכל בסדר, הסכמנו. צודקים, ברור. אמרנו בסדר, אחרי הרמדאן, בספטמבר מתישהו, אמרנו בסדר, מה שאתם אומרים? רצינו שתהיה עיר ערבית פעם ראשונה, גם באירוע כזה, שיהיה אירוע כזה באמת. בנצרת עשו לילות אדומים, אני חושב. לילות לבנים עשו. לילות לבנים, ואמרנו אולי נשלב את הלילה. אני מבקשת... היה להם פרויקט במשך חודש. חבר הכנסת ברק, בסדר. זו הייתה דוגמה, זו הייתה דוגמה למשהו, שאנחנו באנו לתת, זה מאות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים, לא יכולים לקבל. זה לא פעם ראשונה, זה לא דבר ראשון, אבל זו דוגמה מעכשיו, שלא יכולים להימנע מלתת אותה, כי יודעים לבוא בטענות, אבל כש... כל אחד יכול לדבר, ואנחנו נחזור אחרי זה לדיון, כדי שתוכלו לצאת לדיונים שלכם. בבקשה, חבר הכנסת שלנו. טוב, אני מחזיק, גברתי השרה, גברתי היושבת ראש, אני מחזיק במכתב בהול שקיבלתי אתמול במייל מבחור בשם סאלח חזן מכפר עוספיה, שהוא במאי במחזאי תיאטרון. הנידון, ועדת החינוך בכנסת תתקיים מחר יום שלישי, 17/7, בשעה 9 בבוקר, בנושא תקציב התרבות לאן, בנוכחות שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת לימור לבנת. מה הפנייה הבהולה? אינני פונה כמובן לכבודך, בבקשה שתהיה נוכח ותיאבק למען התרבות הדרוזית, ישיבת ועדת החינוך, בנושא תקציב כזה וכזה. אם אנו נחשבים לאזרחים שווי זכויות ושותפים בנטל, אז לא יעלה על הדעת שיתקיים דיון בנושא כה חשוב וקריטי בלי שיהיה בו התייחסות לבעיות התרבות במגזר. דעתי האישית, דעתו האישית, היא שמצב התרבות במגזר הדרוזי היום הוא יותר קשה או משפיל ממה שטוין בתקשורת. המחלקה לתרבות דרוזית לא רק מקבלת שליש ממה שהיא אמורה לקבל, 3 מיליון במקום 9 מיליון, אלא שרוב ההתנהלות בתוך המחלקה לא תקין ומעורר חשדות, אני ממש מצטט. רוב הכספים שמחולקים לא מגיעים להיכן שצריכים להגיע, לא משרתים או מעצימים ומצמיחים את התרבות בקרב העדה, ויהיה חשוב לא כדי להפוך את התרבות ליותר מקצועית ואיכותית. אני פונה לכבודו כדי לפעול למען התרבות של העדה באופן ברור, כי קו הטעם הטוב נחצה עד כדי השפלה. האומנים והיוצרים והמקצועיים ההלכתיים בקרב העדה ממורמרים ומיואשים מהקיפוח הזועק לשמיים ומהמצב הקיים.
צר לי להודיע לכבודו שמוסדות תרבות עצמאיים במגזר הדרוזי מקבלים תמיכה, פי 3 ופי 4 פחות ממוסדות בסדר גודל דומה, אפילו משווה את עצמו למגזר הערבי. מהסיבות שציינתי לעיל, מותר לציין שמוסדות התרבות במגזר הדרוזי במצב של פשיטת רגל, אין ביכולתם היום לתפעל מרכזי תרבות, ליצור ולספק אומנות מקצועית ואיכותית, אין ביכולתם לצמוח, להתפתח ולהתחרות במוסדות תרבות, במגזר הערבי ובמגזר היהודי. ומצורף למכתב הזה, גברתי השרה, כתבה שהייתה בפורטל הכרמל, שהכותרת שלה, מי מחלק את כספי התרבות לדרוזים ולצ'רקסים, והתשובה, מה עושה השרה לימור לבנת בעניין. תודה רבה. אני מתכוון להגיד את החומר. בבקשה. תודה רבה לך, חבר הכנסת חסון, בבקשה. לא, אני לא סיימתי, ברשותך. אני רוצה רק לשאול שלוש שאלות קטנות. אז ממש בקצרה. האם יש ייצוג הולם במועצות הציבוריות שהוצגו, ואם אפשר לקבל את רשימת הנציגים שנמצאים בתוכם? השאלה השנייה, מה מצב העמידה ביעדי הממשלה של 10% עובדים בני מיעוטים במשרד? השאלה השלישית, האם אפשר לקבל באופן מסודר את חלוקת התקציב ברמת תקצוב אל מול ניצול בפועל בנוהל חלוקת התקציב? ניצול של המשרד? במיוחד שמה שקשור למגזר. אני מבקש לקבל את התקציב שמגיע למגזר הדרוזי. תודה רבה, חבר הכנסת חסון. בוקר טוב, אני קודם כל מודה לך על הדיון החשוב. לעניות דעתי, נושא התרבות הוא המרכיב החשוב ביותר בקידום האדם ובהשקעה באדם, ואני גם רוצה לברך את השרה והמנכ"לים. אני אישית, השרה מכירה אותי, אני הקמתי את העמותה הדרוזית הראשונה בישראל שמטפלת בתרבות מאז 89. אני הקמתי לפני 15 שנה בית הסופר היחידי שנמצא במגזר הלא יהודי בארץ, בבית האומן, ואני לא מגיש בקשות כדי לקבל מכספי התרבות, כי העבר רחוק והשרה לא אשמה. צריך להגיד את האמת כאן, השרה לא הייתה, אני אישית לא האמנתי במדור התרבות, אני פעם אחת הייתי חבר הנהלה, לא האמנתי בזה, לא רציתי ואני לא ביקשתי לדבות. כשרצו לתת לי 20,000 ו-30,000 כדי לחלק ל-73 סופרים בדלת ואוספיה, סופרים שכתבו בשפות רבות ומפורסמים בעולם ולא רק בארץ, כשיש לי 32 אומנים ויש לי מאות פעילים, אז אמרתי אני מוותר על הכספים וגייסתי כספים מחו"ל כדי לקיים עד עצם היום הזה. בזמנו, כבוד השרה, כשאני בדקתי... גם לפני שהייתי ראש עיר לא ביקשתי ולא רציתי, כי לא האמנתי במדור ולא האמנתי במשרד. אני חייב להגיד את הדברים בצורה כנה וישרה. כאשר בדקתי, ואני אגיד לחברים כאן וגם לאוצר שישמעו את זה, תקציב הדרוזים לתרבות השנתי לאזרח היה שקל בשנה. אז כשהשרה הולכת לקאמרי, אני מקנא בה, כי אצלי אפילו אין רבע קאמרי. אני לא יודע אם אתם יודעים את הדברים האלה. היום התקציב לדרוזים, כבוד היושבת ראש, הוא 2.5 שקלים בשנה לבן אדם. איך עדה שהיא 120,000 איש יכולה להתקיים עם 3 מיליון שקל בשנה? כאשר מחצית מהכסף הולך לספריות ומחצית מהכסף הולך לרשויות... אבל לפני שנתיים זה היה 2 מיליון שקל. אוקיי, אני רוצה להגיד לזכותך כמה דברים. אני רוצה להגיד לזכותך, כאשר קיבלנו שקל, אז התקציב היה 1,600,000, היום התקציב כמעט כפול, אבל נשארנו עם 2.5 שקלים. האם אתם יודעים, מכירים מדינה שיכולה לתמוך במיעוט, שנותן את הנטל, והוא אזרח נאמן למדינה שיכול להתקיים בסל תרבות בשנה ב2.5 שקלים לאזרח? אז תגידו לו איך עושים את זה. אני חשבתי שאנחנו נקבל אפליה מתקנת, נקבל תקציבים כדי להקים מוזיאונים, כדי להקים תיאטרונים, כדי שנתחיל, אנחנו כחברי כנסת, לא נדבר על התשתיות, ולא נדבר על רמת החינוך הירודה, ולא נדבר על זה שאנשים לא עובדות כי אין תעשייה, שנתחיל לדבר על התרבות, נתחיל להשקיע באדם. אני באתי לכאן בבקשה מאוד מיוחדת לכבוד השרה והמנכ"לית. הגיע הזמן שאנחנו נעשה מעשה. אם נמשיך עם התקציבים האלה, מצבנו יישאר אותו דבר. אותו מכתב קיבלתי דווקא מסלח, כי אני הייתי ראש העיר שלו, אני יודע איזה, מה עבר על האיש הזה בתיאטרון שם. ואני אומר לכם, זה מבייש אותי. יש תיאטרון אחד במגזר הדרוזי, תיאטרון רק אחד, הוא לא רק עני, הוא פושט רגל. והוא גם מבקש להשוות אותו עם הערבים. עם אחינו הערבים הוא מבקש להשוות את עצמו, לא עם היהודים. לכן, המצב לא קל. אני לא באתי למתוח ביקורת, אני אסור מעריך מה שאת עושה. צריך להגיד לנו
הוא לא יכול להיכנס. הוא לא יכול להיכנס, בוודאי. הוא גם לא יכול לקבל, הוא גם משרת האוכלוסייה הערבית ולא יכול לקבל כסף מערבים, רק בגלל שייך לדרוזים. אז יש אבסורד כזה שהוא כל כך קשה. עכשיו מאחר, ואני גם כותב, אני כתבתי 4 ספרים בחיים שלי, לא ביקשתי אף פעם בקשה מהטעמים שאני הזכרתי, ולכן אני מבקש כבוד השרה, ואין לי טענות, אבל אני מבקש ממך, תעשי את הכל כדי לתקן את העוול. האפליה היא לא רק קשה, היא פושעת בקטע הזה, ואני מבקש ממך, תשקיעי בחברה ובפריפריה, ואיזה נטל ואיזה זה. אני מבקש, קחי את הדברים שלי בכובד ראש, אני חייב לצאת ב-10 כי יש לנו דיון על הכרמל וזה גם נושא שקשור בי, אבל אני באתי מתוך כבוד והערכה לכם ואני יודע שאתן עושות עבודות קודש, אבל חשוב לעשות מעשה. תודה רבה. עוד מישהו צריך לצאת ב-10? אני לא. זה בסדר. בוא נחזור למצגת, אחרי זה נענה על כל הדברים. אני מבקש, 10 דקות נסיים את המצגת, נפתח את הדיון בצורה מסודרת. בבקשה. אוקיי, אז כך זאת החלוקה השנה. השרה דיברה על התוכנית של נותנים במה, אותה פעילות מיוחדת שקורית ברחבי הפריפריה. אנחנו מתוך ה-21 מיליון הקצינו כסף לחיזוק מוסדות התרבות הנתמכים שנמצאים בפריפריה, הם מקבלים תוספת תקציבית ייחודית על התמיכה השוטפת. שיתופי פעולה זו תוכנית שהייתה ככה דקה, לא קיבלנו תוכנית מיוחדת שהיא מפגש של מוסד תרבות עם רשות מקומית. אנחנו, אני אתן דוגמה, למשל האופרה הישראלית עובדת עם נצרת עילית, עם קריית מלאכי, עם מעלה האדומים, עם הקבוצות שקיימות שם במחול, בתקופה המדי יותר, אוקיי? במחול, בנגינה, בשירה, וביחד מפיקים אופרה בשנה שעברה. אני מסבירה את שיתופי פעולה. אז תסתכלו שם, אני אעבור אחד. בשנה שעברה העלו את סינדרלה, השנה מעלים עובדים על כרמל. ישנה הפקה של כ-150 מתושבי היישוב עם 5 אומנים מהאופרה עצמה, חגיגה גדולה, מציגים בדרך כלל ביישובים, אבל מגיעים גם לאופרה בתל אביב. סימפונית רעננה עובדת עם טירת הכרמל, זאת השנה השנייה, ומעלים קונצרטים משותפים בתחומי המחול. יש לנו את אותו דבר עם בדור שעובדת בקריית מלאכי, וורטיגו במטה יהודה, והקאמריס באופקים, שעבים במגלות תרשיחא וכולי. אלו השיתופי פעולה, לילות לבנים. ניסים, אתה מתעניין בתיאטרון אחר, נכון? כן, יש לנו את הקאמריס, זה חשוב. לילות לבנים, השרה כבר ציינה, זו השנה השנייה, בשנה שעברה היו לנו 4 לילות לבנים ברחבי המדינה, השנה 7. לצערנו, הלילה הלבן במגזר הערבי לא יוצא לפועל, באמת לצערנו. תחומים נוספים, פסטיבלי קולנוע שמתקיימים בין אם בשיתוף פעולה עם בין סינמטקים, אבל פסטיבלי קולנוע ברחבי המדינה, בנצרת, בנתיבות, בשדרות. מקימים, הקמנו חממות פרינג' בנגב ובגליל. ביום העצמאות פתחנו 64 אתרי מורשת חינם לציבור עם פעילויות חינוכיות מיוחדות והדרכה במקום. היו למעלה מ-80 אלף שביקרו באתרי מורשת ברחבי המדינה, זו שנה שנייה. אוקיי. אם יש יותר דברים שהם ספציפיים. על ה... לא, זה חודש הפריה. יש כאלה בישובים הערביים? יש גם, בוודאי, מועצה לשימור
אתרים עובדת גם ביישובים ערבים. חודש הקריאה שהקיף את כל המדינה, לעבוד כל המגזרים. גם זה קורה גם במגזר, חודש הקריאה. כל מה שאני אומרת קורה גם במגזרים, זה לא במגזר היהודי. חודש הקריאה והספרות, זה פרויקט אדיר, זה לא היה קודם. יש לירות הכוונה איפה כמה. חברים, תיכנסו אלינו לאתר, יש לכם פירוט של כל התקנות, מ-2007 עד 2011, כל תקנות המשרד. אוקיי, גם חודש הקריאה מתקציב הספריות הציבוריות. תרבות לישראל, כבר דיברנו קודם, תבואו על התרבות לישראל, דיברנו קודם, אבל הנה עוד הערה קטנה לאנשי המגזר ששאלו, חלק מהתוכניות יצאו, לא, חוץ מהמסרחית, אחד קודם, יצאנו במבצע של מופעים לילדים בחגים, זה היה בחנוכה ובפסח למגזר היהודי, ואנחנו עכשיו מאמצע אוגוסט אל מול 90 יישובים במגזר, הצגות חינם לילדים, כל אחד מקבל שתי הצגות חינם לילדים, סכום סמלי לבוגרים, זה קורה מאמצע אוגוסט עד אמצע ספטמבר. ספריות ציבוריות דיברנו, עוד שקף אחד לגבי הפרסים ותמיכה באומנים עצמאיים, אנחנו מחלקים פרסים בהיקף של למעלה מ-4.5 מיליון ש"ח בידי שנה בתחומים השונים. גם במגזר, במגזר כמובן, אני עצמי הייתי בטקס נתת פרסים בתחום הספרות במגזר הערבי השנה. אז 10 לרשויות המצטיינות, אני זוכרת דיברנו על זה בספורט, זה גם בתרבות. פרס ליצירות שעוסקות בתולדות הציונות ב6 תחומים, וממש מחר אנחנו מחלקים 4 פרסים לתחרות הסרטונים שהייתה ביוטיוב בתחום הציונות. ובנוסף, יש לנו קרן שאנחנו משלמים, מעניקים, מחלקים, 1,000,000 שקל בשנה לאומנים במצוקה, זו קרן משותפת לנו ולמפעל הפיס דרך קרן רבינוביץ'. אם רק הזכרתי קודם את התאגידים, אז אלו התאגידים על פי חוק ש... תודה רבה. רק להוסיף כאן לשאלה שהייתה, במשרד מועסקים 12% עובדים מהמגזר, לא 10%. למה? 12% מעובדי המשרד הם עובדי המגזר. יותר ממה שנדרש. תודה רבה. אני מבקשת להשאיר את השקף על מבנה תקציב התרבות למעלה. זה ייתן לכל המשרדים שלנו. כן, בבקשה. חבר הכנסת עמוד מעוניין, בבקשה. כן, בתחילה אנחנו פה, כבוד השרה שאלה שכל המגזר פה מיוסד, או כל חברי הכנסת מהחברה הערבית. זה מזכיר לי ככה כאמרה, שאלו את הפילוסוף האנגלי ברנרד שו, למה אתה כותב על קהל הכסף, והחבר שלך, אצ'י ג'י ווילס, כותב על המוסר, אומר, אז כל אחד כותב על הדבר החסר. אז אנחנו בגלל דאגתנו לתרבות בכלל, לא רק למגזר הערבי, אנחנו פה. בשנה שעברה היינו פה ושאלנו על החלק של הערבים בתקציב של משרד התרבות. וזה היה ממש לא הולם לאחוז שלנו, של הערבים, בחברה הערבית. אנחנו כ-20%, היה כאחוז, 2%, אני לא זוכר כמה. זה אחד, שניים, כל עלייה בתמיכה, בפעילות במגזר הערבי, משמחת אותנו. שמח שיש 12% וצריך יותר גם עובדים במשרד התרבות או בפעילות התרבות. משמח אותי שעושים גם פעולות ודברים כאלה, אם זה באמרת מרכזי או מורשת? יש גם אתרי מורשת, כן, יש גם. אתרי מורשת. אבל לפי דעתי לתמוך בתרבות זה לא רק בפעילות או במופעים שהם חד פעמים, אלא בתמיכה במוסדות התרבות, כמו התיאטרונים, כמו הספריות הציבוריות וכו'. אלה הדברים שאני באמת רוצה לדעת כמה הם מתוקצבים על ידי משרד התרבות. עכשיו חסמים את התקנים כדי לקחת את התקציבים, זה הכלי, זה האמצעי. המטרה בסוף לתמוך בתרבות, לתמוך באתרי תרבות, בכל הדברים האלה. אז אם התנאים שאתם שמים או הקריטריונים הם כל כך קשים, אז למה לא להקל? למה שזה יהיה נגיש יותר כדי שהאנשים באמת
יקחו את התקציבים האלה וינצלו אותם. תודה רבה. חבר הכנסת ברכה. אולי עוד הערה לפני שחבר הכנסת ברכה. רק הערה. בקשר לתמיכה בסופרים. בחברה הערבית, במגזר הערבי, יש סופרים, יש אנשים שהם כותבים בכל התחומים, והם זקוקים מאוד לתמיכה. אני גם רציתי לדעת כמה אתם תומכים, כמה אחוז, במי, למשל בהוצאת הספרים. אם אתם עוזרים להם, משום שזה הדבר הקשה ביותר היום. אנחנו לא תומכים בהוצאות ספרים. לא, לפעמים היה, מה אתה אומר? לא בספרים. לא, בספריות הציבוריות, ויש תמלוגים שהסופרים מבוצעים. ספר, אין לו, הוא לא יכול. אין לנו תומך בכלל, לא בסופרים שמפרסמים בעברית ולא בסופרים שמפרסמים בערבית. הדבר היחידי שיש, שתפת השרה והמנכלית, אני חושב שזה דיון חשוב שצריך לפתח אותו להבא, זאת אומרת להתמקד בנקודות מסוימות. אני חושב שהעניין של התרבות, אני כמובן מדבר על התרבות במגזר הערבי, אבל כמובן שאני בעצמי וגם רבים מהאזרחים הערבים צורכי תרבות בכלל בישראל, גם תיאטרון, גם קולנוע, גם אומנויות אחרות, אבל יש דבר שהוא זועק לשמיים, גברתי השרה. לא יכול להיות, אנחנו, אתם קובעים קריטריון כאלה, זה כאילו אוניברסלי, אבל יש קריטריון שהם מהווים חומה בצורה שעמותות תרבות או פעילות תרבות יכולות לחדור דרכה. ולכן אני אשאל את השאלה, וזה לא היה כדי לך. מהי החומה הזאת? אי אפשר לענות על הקריטריון, למשל בעניין של תיאטרון, למשל. אני הולך להזכיר, להתייחס למגזר הערבי כפריפריה גיאוגרפית או פריפריה תרבותית. זו שאלה, צריך להתייחס לעובדה שיש מיעוט לאומי, שיש מפלגות אחרת, שהיא לא יכולה להיכלל בפריפריה גיאוגרפית של עיירות פיתוח ודברים כאלה, אלא תרבות באופן כללי, בכל מה שקשור לתיאטרון ודברים כאלה. העובדה היא ש-2.4 התקציב של התרבות הולך למגזר הערבי בזמן שאנחנו מהווים 20%, אני חושב שזה דבר בלתי מתקבל על הדעת לחלוטין. אני הייתי מבקש לשמוע, גברתי היושבת-ראש, שרה מדברת אותך, איך הגעת ל-2.4 מתקציב התרבות שהולך למגזר הערבי? מדברת על התקנה של התרבות. לא, זה רק תקנת התרבות הערבית. זה לא 2.4, זה לא 2.4. זה לא 2.4, לא נכון, פשוט לכן הפסקתי אותו. לא, זה לא נכון. זה לא 2.4, לימור. לא, אבל... אתה מדבר רק על התרבות, נכון. התקנה היא לא 2.4. מיליון פסיד 463 פסיד 433 בתוך 450 מיליון פסיד 787 פסיד 671. חבר הכנסת ברכה שלי, אני יכולה שנייה ברשותך? רק כדי שאנחנו נדבר על אותו בסיס נתונים ואז אולי אנחנו נוכל להתקדם מכאן, וגם אם יש לך דעה אינטרנט תוכל להשמיע אותו במובן, אבל אולי תשמעי את הכל ואחר כך... לא, אבל רק בשבילך, בגלל הנתון, חשוב לתקן. שנייה, בגלל הנתון, אולי לא תסכים איתי, אבל אני רוצה בכל זאת רק אולי לתקן. זה תקציב התקנה 73. נכון, תקנה 73 היא תקנת התרבות הערבית. אבל, מעבר לתקנה הזאת, כפי שכאן דיברנו קודם, אתה לא היית כאן קודם, אבל כפי שרוצה כאן קודם, המגזר הערבי מקבל תמיכה ושותף לפעילות שנעשית על ידי משרד התרבות באין ספור תקנות. למשל, אם מדובר בספריות ציבוריות, אז מה, אין ספריות ציבוריות בכל אחד מהיישובים הערביים? יש. אבל זה לא מופיע בתקנה... ספריות ב-6.4 מיליוני שקלים. דוגמה. 6.4. וזה לא מופיע... אם תגיד את האחוז, לא את המספר. לא. זה לא אומר כלום. אבל זה בכל יישוב, חברת הכנסת זועבי, בכל יישוב... חברת הכנסת זועבי, שנייה, אפשר גם את זה לתת. אחוז הוא אחת. בכל יישוב ערבי ספרייה, רק שנייה.
אם אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על על מוזיקה, על מוזיקה, על כל דבר, פסטיבל, בכל מקום, שזה עוד 6.5 מיליון. כן, אבל זה לא התקנה. לכן אני הייתי מבקש, לכן זה לא התקנה שאתה מדבר עליה, זה לא נכון. בואו אפשר לאפשר, בסך הכל זה לא כל הדיון היום. גם אם מוסיפים את התחומים האחרים, שזה סך הכל עשרה חברים, שזה עוד 6.5 מיליון, אבל בעדיין אנחנו עושים את הרבה. אין הרבה, לא, לא. אנחנו אחרי זה נברר את הנתונים, אני בסך הכל הדיון הזה נועד היום לעוד הרבה דברים. אז בוא נגיד ברמה העקרונית, אני חושב שצריך לשאול, גברתי השרה, דווקא, אני לא רוצה לחשב את הנחשלות ואת צריכת התרבות שהיא חיונית לחברה שהיא נחשלת בחטא. אני מקווה ומבקש שהיחסיות בתרבות תהיה כיחסיות באוכלוסייה. הדברים האלה הובאו בדוח מבקר המדינה מ-2008, ושם דובר בפירוש על כך שהמשרד צריך לעשות סקר צרכים, צורכי תרבות, ולהתאים את התקציב. עד היום, הדוח מספר 59 ב', עד היום לא נעשה שום דבר בעניין הזה. לפחות להיות סמוזים להמלצות של מבקר המדינה שהלך ובדק את הדברים. ויש עוד הרבה דברים שאפשר להגיד. תודה רבה. הערה אחרונה. משרד התרבות מחלק את תקציביו לפי מערך קבלת החלטות שמתבצעות במדורים מקצועיים שונים. באף מדור, גברתי השרה, אין ייצוג לתרבות הערבית, אין ייצוג לערבים באף מדור. כל הסקירה שהייתה על מדורים כאלה ואחרים. איך זה יכול להיות? איפה זה נשמע? אוקיי, תודה רבה, חברת הכנסת זובי, ואז נחזור לדיון. כן, תודה רבה. הערה אחרונה זה שהיא כללית. לא, קיבלתי הערה אחרונה, קיבלתי הערה לא חברה. כללית מאוד. לא, חבר הכנסת ברוך. התוספת בתקציב התרבות שצוינה ל-2012 היא זהה לתוספת בתקציב הכללי. היא לא תוספת ריאלית. זאת אומרת, גם ה-100 מיליון שקל הם בהתאם לגידול בתקציב הכללי. תודה רבה. חברת הכנסת זובי, בבקשה. תודה על הדיון, שזה לא דיון לשוני, וגם תודה על ההצגה. רק אני רציתי להגיד ולהגיד שהתרבות, גם אולי מבחינת הנוער הערבי, במיוחד לא רק החברה הערבית, הוא לא רק העניין של איכות חיים. אם אין, ואנחנו לא רק מדברים על מספרים, אנחנו כל הזמן מתווכחים על המספרים, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו גם נציג את הנתון הזה, שחצי תיקי העבריינות שנפתחים במשטרה לנוער הוא בקרב הנוער הערבי, ושאחוז העבריינות אצל הנוער הערבי הוא 4 פעמים יותר מאשר האחוז בקרב הנוער היהודי, אז יש זיקה, אני רואה בזה זיקה לפעילות התרבות בקרב הנוער שאין לו מה לעשות אחרי בית הספר, אין לו מה לעשות בחופשת הקיץ. וגם הרחק מהנתונים הגסים, אני בנצרת, אין בנצרת אחד תרבות של יותר מ-300 כיסאות. אם אנחנו רוצים לעשות מופע או פעילות, אנחנו הולכים למזרח. ואנחנו מדברים על נצרת של 70,000, אין ברהט, אין בסכנין, אין בשפרעם. כלומר זה לא עניין של כמות. ושל מספרים, והם מתווכחים על מספרים. גם לא בנתיבות ולא באופקים, ולא בהרבה מאוד מקומות. לא הרבה, לא, אני לא מדברת על הרבה מקומות, אני מדברת על כל הערים הערביות, לא על הרבה. אני מדברת על 100%, ואני נתתי את הערים הגדולות. אני לא נתתי את בקיעה ותרשיחה, אני נתתי את נצרת וסכנין ואום אל-פחם ורהט. 100%, לא הרבה. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים על תקציב, עצם זה שאנחנו מתווכחים, מה זה אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת, הנקודה שאת העלית, כבוד היושבת ראש, אין שקיפות במספרים. אין שקיפות במספרים. אם אנחנו אומרים, אם אנחנו מתווכחים על מספרים, ואנחנו, חברי הכנסת הערבים,
וזה לא במקרה שכן, חברי הכנסת הערבים מתגייסים לסוגיה הזאת כמו לכל הסוגיות. אם אנחנו אומרים שזה 6%, ומשרד התרבות אומר לא, זה אולי 4, אולי 4.5. אנחנו לא אומרים, אל תצטרכי אותנו. לא, לא. אל תשימי מילים. לכן, אני אומרת, הנקודה שלי... לאט יכולה למרמרה, היא לא פה. זה כבר לא רציני, וזה לא מכובד משרת תרבות גם להגיד את זה. ואת שרת תרבות, את לא שרת לשרה לביטחון. אני מאוד מבקשת... לא לשם הדיון. בבקשה, תאמרי דברייך, תסיימי, ואנחנו נסיים. נכון, לא לשם. אבל כנראה יש הסתרים שפקדנו. בבקשה, דברייך. נקראים בתחומים מסוימים, זה תרבות זה. עכשיו, אני חושבת שצריכה הנקודה התיאורטית, הנקודה העקרונית, שקיפות במספרים. אין שקיפות במספרים, ואני אומרת לך, אם זה לא 3%, אתם לא אמרתם את זה, אבל אני אומרת את זה, אם זה לא 3%, אז אולי 4%, אז אולי 5%. תודה רבה לך. תודה רבה. טוב, עכשיו אני מבקשת לפנות למי שביקשו זכות דיבור. אני מזכירה שהוא... קיבלתי אינפורמציה חשובה. אני, לא, אני עכשיו, באמת, נתתי די ויותר. אני מבקשת עכשיו... מה זה די ויותר? נתתי די ויותר. אני, יש אנשים שבאו לכאן במיוחד, מוזמנים. בסדר, נחשיב. כל אחד קיבל את זכות הדיבור. אני עוברת עכשיו... אני עכשיו, חבר הכנסת ברכה, אני עוברת עכשיו... לדיון שלשמו השאלה האם נכפה עליהם שהשרות הציונית תהיה נותנת חסות לאירוע. אנחנו עכשיו עוברים לדיון. למה את לא מבקשת? אמרתי דבר חשוב, האם נכפה על הערים הערביות שההסתדרות הציונית תהיה נותנת חסות? אפשר לכל הסדרה משהו? אני חבר כנסת. אני יודעת. אבל זה דיון על תרבות, למה את משתיקה חברי כנסת? זה דיון. אני חבר כנסת בערכת הוועדה. ויש להערב, זה היה מסתיים לפני שתי דקות. כל אחד קיבל סמוד דיבור. האם נכפה על הערים הערביות שההסתדרות הציונית תהיה נותנת חסות של הלילות הלבנים בנצרת ובשפרעם? שאלה פשוטה. שמענו, תודה רבה. נרשם. עכשיו אורית פוגל, בבקשה, מסימפונט רעננה. היא נמצאת? כן, נמצאת, היא מעבירה את זה עלה. אוקיי. אלון ספן, מדיאטק חולון. אוקיי, אני אנצל את הסכום. לא, אז אם בבקשה לשבת בשולחן, לא, לא לעמוד, לשבת בשולחן ליד מיקרופון. בואי נה. כל מי שביקש זכות דיבור, מתבקש לשבת ליד השולחן. רק לגבי הנתונים, לגבי הדיון, אם יוצר לשאול את המנכ"לית לגבי עוגת התקציב שנת 2012 לעומת שנת 2011, לגבי המוסדות שבתקנות, מה העלייה שהייתה ביחס לתקציב? אתם רושמים את כל השאלה? נעשה סרט? כי הדיון הזה בעצם נפתח בשאלה הזאת מבחינת מוסדות התרבות, אם אנחנו מדברים על פורום מוסדות התרבות, אז פורום מוסדות התרבות שמיוצג בעוגת התקציב הזאת, לא זאת אלא הקודמת, ב-354 מיליון שקל, אם אני לא טועה, משהו כזה, הוא אחד מהשותפים לחתימה על תקציב התרבות המתמשך, האחר של הסכם התרבות המתמשך, והתקציב הזה, בין היתר, מתייחס לתהליך של שיפוי חלקי או מלא של התעקרויות במשק, של גידול בכמות המוסדות המוכרים ועוד חיינה וחיינה, דברים המשפיעים על התקציב הסופי של מוסדות התרבות. הפער בין השנים לא נראה בהשקפים, והשאלה שנשאלת, האם ה9 מיליון שמדובר שאמורים לעבור משנה לשנה, הם 9 מיליון שחלקם הגדול, הניכר, עובר למוסדות התרבות כחלק מאותו הסכם. והאם הדבר הזה מתבצע בפועל? כי אנחנו מתקשים לקבל את הנתונים האלו בפערים במשך השנים. עכשיו, התשובה לשאלה הזאת פותחת מבחינתנו את הדיון רחב יותר. כי אם אכן הדבר איננו קיים, הרי זה מסביר לפחות חלקית את מצבם של מוסדות התרבות, על פי נתונים שלנו, רובם הגדול נמצאים במצב גירעוני. אני מדבר על מוסדות התרבות שנמצאים בתוך התקנה. ובלי להתייחס עכשיו להערות כלליות לגבי התקציב הכולל של התרבות בישראל, כי צריכים להתייחס אליהם, אבל
אנחנו חתמנו על הסכם. וכל עוד ההסכם הזה קיים, אז הדיון לכאורה איננו קיים. אני אומר לכאורה, למרות שאני פונה לאוצר ואומר שההסכם הזה, למרות קיומו ולמרות העובדה שאין לו חיתוך רוחב על פי תקציבי המדינה, עדיין איננו מכיל את כמות ואת העשייה שנעשית במוסדות תרבות בארץ. אבל זה פנייה לאוצר ולא לשרה, כי השרה נמצאת איתנו באותו צד, באותו מתרס, ברצון להגדיל את התקציב. תודה רבה לך. דני וייס מתיאטרון החאן, נמצא? כן. אני מעביר את שפתיה. אוקיי. ניסים טל ממוזיאון חיפה. אנחנו מודים ומוקירים את ההסכם שנעשה עם משרד האוצר. ההסכם היה נכון לפני כמעט שלוש שנים. בתקופה הזאת אנחנו חווים מוסדות התרבות התייקרויות עצומות שנובעות בעיקר מחקיקה ממשלתית. זאת אומרת, המדינה חוקקה חוק של פנסיה חובה, הוצאות השמירה והניקיון של המוזיאונים למשל קפצו בשלוש השנים האחרונות ב-12.5% ועוד צפוי לנו 5% בשנתיים הקרובות. נושאים כמו חוק המוזיאונים, חוק הנגישות, כל החקיקה מסביב לפעילות שמתייחסת גם אלינו, יש להם השפעות עצומות על ההוצאות השוטפות שלה. אני לא מדבר כבר על הוצאות החשמל שרק ביולי האחרון התייקרו ב-10%, הוצאות המים שקפצו קפיצה נחשולית בשנה שעברה, ודלק והסעות וכל ההוצאות שקשורות ישירות לפעילות שלנו משפיעות ויוצרות מצב שבו למרות שהתקציב נשאר ברמתו הנומינלית, ההשפעה על התקציב הריאלי, התקציב הריאלי שלנו היא עצומה. אני כמנהל המוזיאונים של חיפה, בשלוש השנים האחרונות ההתייקרויות היו למעלה ממיליון שקלים בתקציב שלנו, שהוא בסדר גודל של 12-14 מיליון שקל בשנים האלה. זאת אומרת, זו התייקרות עצומה שהיא כמעט אקוויוולנטית לשני שליש מהקצבה של המדינה למוזיאון בשנה. כך שאני לא יודע איך מצפים מאיתנו להתגבר על הנושא הזה של ההתייקרויות. אחת הדרכים זה שהמוסדות מצמצמים את היקף הפעילות. היקף הפעילות גם מכניס כספים, ואנחנו נמצאים במין ספירלה יורדת שהתוצאה תהיה פגיעה חמורה מאוד בנושא של איכות התרבות במדינת ישראל. אנחנו גם יכולים לעשות פעילויות פחות יקרות ופחות חשובות בתקציב המוקטן, ובסך הכל מה שיגרם כאן זה ירידה או בהיקף הפעילות או באיכותה. תודה רבה לך. אסתי סגל, בבקשה, מהמשמר החברתי. קודם כל הייתי רוצה להגיד תודה, אנחנו מאוד מעריכים את מה שקורה בתחום התרבות בפריפריה, שזה בדיוק מתחבר לטענה שלנו שתרבות היא דבר שצריך להיות נגיש לכל אחד בישראל. אבל שני דברים, אני רוצה כאן, אחד הערה או בקשה, זה בעניין הפרוטוקולים של המועצה הישראלית לתרבות ואומנות, וגם הדיונים שלהם, שכיוון שזו מועצה ציבורית, הדיונים צריכים להיות פתוחים לציבור, והפרוטוקולים צריכים להיות פתוחים. אז זה דבר אחד שאנחנו מבקשים. ודבר שני, שאני לא יודעת למה לשייך אותו, אבל מדובר כאן על כתבי עת. אין תמיכה בכתבי עת. יש תמיכה בכתבי עת. יש לנו תקנה? יש תמיכה בכתבי עת. רק לעמותות. ואז מה שקורה משלא עמותה, יש הרבה, זה החלק. שנייה, זה דווקא חלק שהוא מאוד מאוד משמעותי, בעיקר ככל שאנחנו יודעים מה קורה בתחום הספרות, שאולי יתוקן עכשיו, אבל בינתיים המצב בתחום הספרות מאוד גרוע, וכתבי העת הם בעצם נושא הדגל של הנושא הספרותי. עכשיו, יש עם זה בעיה בנושא, ואני אשמח אם אפשר יהיה לבדוק את זה, כי או שהם צריכים להסתמך על מפעל הפיס, שגם כאן יש שאלה האם מועצה למורים בכלל מתחברת לתרבות, אבל זאת לא הנקודה, או שהם חייבים להיות עמותה. יש הרבה שמוצאים שהם לא עמותה, אז אני אשמח אם אפשר יהיה לבדוק את זה. תודה
תודה רבה. אנחנו את כל השאלות אנחנו אוספים ויהיה מענה לכולן. איתמר בורביץ', מנכ"ל פורום מוסדות תרבות, בבקשה. שלום. אני רוצה לחזור למהות הפגישה פה, דיון, מי מקבל מה. כמו שאלון ציין קודם, הסכם התרבות שנחתם בין האוצר, המשרד והפורום, יש שם שני מספרים מאוד חשובים לתרבות. התשעה מיליון שמתווספים השנה, מהשנה לשנתיים, לשלוש שנים, הם באים לשמור על התקציב. אנחנו ביקשנו מהמשרד, לא קיבלנו עד היום, איך חולקו התשעה מיליון ולמי. אין לנו שום התייחסות, אנחנו רואים בתוספת הזאת, תוספת שאמורה לעבור ישירות למוסדות, כל התשעה מיליון, כדי לשמור על הערכים שהמוסדות מקבלים בתמיכה מדי שנה. הדבר השני זה ה-21 מיליון. 21 מיליון לפריפריה, פה הוצגו פה נושאים שבהם כנראה הגיעו חלקים מהכסף הזה. אנחנו חשבנו לדעת לפי איזה קריטוריונים חולקו הכסף וכמה חולקו לכל אחד מהפעולות או מהתקנות או מהסעיפים שבהם הם נוצלו. אין את הנתון הזה. אני מבקש לדעת אם אפשר, יש פה מאחוריי בשקף הנספח להסכם תרבות שהוא בין 11-13 מיליון שקלים, אפשר לקבל הסבר מה התוספת הזאת, למה זה מתייחס. יש את זה באורך הזה בשביל מסודות. תודה רבה. תודה רבה לך. מאיר אסרף, בבקשה, רק בלי פירוטכניקה. ביקשת פירוטכניקה, אני אומרת בלי, רק לדבר. רק לדבר, כי ב-5 ביולי קיבלה הממשלה החלטה מספר 4856 שמעבירה את הסמכות לפי חוק יסודות התקציב משרת התרבות לשר המשפטים. רציתי לדעת, וזה נוגע למבחני תמיכה בתחום התיאטרון או תיקונם. רציתי לשאול מה המשמעות של החלטת ממשלה הזו, כי כשאני רואה את חוק יסודות התקציב, או פשוט להעיר לתשומת ליבה של הוועדה שקיימת החלטת ממשלה כזו, ושהתוקף הוא עד 1.1.2014, ולכן צריך לשאול האם, מה המשמעות של זה מבחינת תיאטרון. בלי פירוטכניקה. תודה רבה, ודובר אחרון שביקש זכות דיבור, דגנית גרינבוים, בבקשה, ארגון הורים ארצי. ארגון הורים ארצי חודש בימים אלו, אז קודם כל אני מודה על ההשתתפות ועל ההכנסה שלנו לכל הנושא. לאורך כל הדיון אני בעצם לא ראיתי התייחסות של התרבות בתוך הבתי ספר, עכשיו יכול להיות ש... זה היה לנו דיון שלם רק על זה. זהו, יכול להיות שזה קיים ואנחנו פשוט לא היינו, כי הארגון לא היה קיים, אבל... זה היה לפני שבוע והייתה נציגים. כן, אבל הם חזרו עם נתונים וכל מה שהופיע פה בעצם... כן, אבל יש כל נושא התרבות שמשרד החינוך לא מתקצב, גם ההצגות, לדוגמה שיש סבסוד, כל משרד החינוך לא הבנתי. כל משרד החינוך סבסוד. אין בעיה, אנחנו נחזור למשפט החוק, ברשותך. לי חסר ההבנה של הממשק, איפה נכנס התרבות בתוך החינוך, איפה משרד התרבות נכנס למחלקת החינוך. מה שמשרד החינוך נותן ומתקצב, אני מבינה היום מה שקורה בפועל, שכל נושא התרבות הוא בעצם מימון מלא של ההורים. אם זה סל תרבות, אם זה מגמות, זאת אומרת, מתחיל בעצם מגיל 5, כל נושא המוזיקה וההצגות הם מימון שלנו מלא של ההורים. כשהילד מתבגר, אנחנו מדברים על מגמות, מוזיקה, מחול, קולנוע, זה הכל מימון של הורים. זאת אומרת, אם אין הורה שיכול לשלם, אין תלמיד שלומד במגמה התרבותית. אם אין בית ספר שיכול לתקצב מעבר להצגה אחת בסל תרבות בשנה, אין הצגות בבית הספר בשנה. וזה בעצם השאלה, איפה אנחנו, איפה הממשק? תודה רבה לך. פספסתי, אני לא בעצמה, הודעתי בראשית הדיון שכל מי שמבקש לדבר יגיש לי פתק מסודר עם שם ותפקיד. זה לא מוכר, אם אפשר. אפשר, אני רק אומרת, יש תהליך מסודר. אני חזרתי אליו כמה פעמים בתחילת הדיון. עירית פרנק, נציגת אמי. אז א', אני רוצה לומר, אם אפשר מהבמה הזאת, לחזור ולבקש בתמיכה
לשרה, אם אפשר לבקש להגדיל את התקציב, ואני חושבת שזה מאוד חשוב שאנחנו נעלה את הנושא הזה כל פעם מחדש ונחזק את האנשים שלנו בכך שאנחנו נבקש כל פעם מחדש ונעמוד על זה שהתקציב לא יהיה 0.18 אלא שהוא קצת יעלה ואז אולי גם תיפטר מהבעיות הקשות שעולות. כאחת שמשויכת לפרינג' אנחנו היינו רוצים לבקש אם אפשר קצת לשנות את החלוקה בתקציב ולהגדיל את התקציב של הפרינג' ואם אפשר אפילו לדון או לחשוב לדון על לשנות טיפה את התקנה ולשלם לאומנים עצמם, היוצרים, כפי שאתם יודעים יש יצירה מאוד גדולה של יוצרים עצמאיים בפרינג' וחלק גדול מהם לא מתוקצבים למעט אלה שמקבלים דרך תקציב להפקה עצמה, האומנים עצמם לא מסתכרים, והם מגיעים לאיזה 50 שקל, 20 שקל להפקה, בושה וחרפה. אם אפשר היה לנסות אפילו לדון או לחשוב שחלק מהתקציב יהיה צבוע לטובת האומנים עצמם, שהם לא ייצאו מהצגה, ובאמת זה, רוב העשייה נעשית על ידי האומנים העצמאים, אז אם אפשר לחשוב על זה. תודה. תודה רבה. גם התקציב כתוב. תודה רבה, זו הייתה חשובה. אסף אמיר, יושב ראש איגוד המפיקים. אני יותר מעורב בענייני קולנוע מאשר בזה דיון ראשון שלי פה, אבל ראינו את הנתונים בתחילת הדיון, והיה לי, חשבתי שבזה נדון, אם המדינה מקציבה סכום כל כך עלוב לתרבות, יושבים פה כל האנשים, מנהלי מוסדות, ואנחנו מדברים על איך כל אחד עוד ייקח עוד פירור מפה, פירור משם, מן הסתם, על חשבון מוסד אחר, והשאלה אם למשרד התרבות, לשרת התרבות, אם יש איזה יעד תקציבי, אם יש איזה משהו שאנחנו הולכים לדרוש כדי שהתקציב הזה יתקרב אולי לפולין, לא לנורווגיה, לא לדנמרק, אולי לפולין, ואולי צריך לעשות משהו טיפה יותר דרסטי, אולי אם אני רואה את כל ההסכמים, הסכם הקולנוע, השישה מיליון הנוספים דרך אגב, זה הסכם שאנחנו עשינו מול האוצר באופן ישיר, תוך כדי התנהלויות מול ערוץ 10 ודברים שלא ניכנס אליהם, יכול להיות שכל ההסכמים האלה צריך לא לחדש אותם, אם אלה הסכמים, אולי צריך לא לחדש אותם, זה לא יכול להיות שאלה הסכומים, זה לא ייתכן הרי, זה לא סביר. אני רוצה לדעת אם במשרד התרבות יש יעד, איזשהו תקציב, שזה מה שאנחנו רוצים להשיג, ועם זה אנחנו יוצאים בדרישה, והשרה עומדת מאחורי זה. תודה. תודה רבה, ובהחלט חשוב והולך לשורש הדיון. אני רוצה להעלות עוד כמה שאלות לפני שאנחנו חוזרים אליכם, ואני גם ארצה שלפני כן משרד האוצר יתייחס לחלק מהדברים שנאמרו כאן. ראשית, עלו בדיונים שונים הנושא של הקצב שבו מאושרות בקשות התמיכה ושעובר התקציב מרגע שאושרה בקשת התמיכה. עלו תנועות שדבר מגיע באמת לממדים שתיאטרונים ומוסדות שונים לא יודעים ממש מה מצבם. הנושא של המע"מ על רכישת יצירות, דברים בסגנון הזה, נשמח גם לשמוע את עמדת האוצר. אני גם אשמח לשמוע לגבי התשעה מיליון, האם הם בעצם מצטרפים, וגם שאלת הנספח. וגם לנוגעי התבחינים לאותם 21 מיליון שקלים לפריפריה. העלית בקצרה על הנושא של אותן הצגות לילדים שניתנו בחינם כחלק מהפרויקט. אני אשמח לדעת האם נכללו בזה גם פרויקטים מיוחדים של הגופים הרפרטואריים שיש להם לילדים. או שאלה היו יותר הצגות הילדים הרגילות שיש בחנוכה וכדומה, או ש... אוקיי. ואנחנו גם נכניס להודעת הסיכום, אני כן רוצה מאוד להוסיף את קולי כאן לנושא של לשקול מאוד בחיוב את השקיפות של דיוני המועצות בישראל, לכל הפחות פרסום הפרוטוקולים, אני חושבת שזה דבר נכון. אז אני אשמח לפני שתענו לשאלות ולנושאים שעלו כאן, אם האוצר יתייחס לחלק מהדברים. אריאל יוצר, אני רכז תרבות באגף תקציבים. שתי נקודות מרכזיות ששווה אולי להתעכב עליהן. הנקודה הראשונה, המנכ"לית ציינה אותה בהתחלה, אני חושב שלא ניתן לעניין הזה מספיק דגש, כי הוא מאוד מהותי, זה עניין של החרגה מקיצוץ.
שמסוכמת למעשה בין משרד התרבות ומשרד האוצר, שותף לה... כמה מכל התקציבים פה מוחרגים מקיצוץ? כל הסכם התרבות, למעשה הכל. למעשה כל ה... נכון, למעשה כל מה שאתם מופיע כאן הוא מוחרג מקיצוצים. עכשיו, רק כדי לשים את הנקודה הזאת בפרופורציה, כי היא שווה הרבה מאוד כסף, החרגה מקיצוצים במהלך תקופת ההסכמים הייתה שווה 22% מהתקציב. עכשיו, להבין, 22% בחשבון... אתם לא יכולים לקצץ את זה, אז ברור שזה לא נכנסתם את זה. הקיצוץ היה 22% לכם. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אם כן יצאו את זה, עם כל הכבוד... בסך אני מאוד מבקשת. ממשלת ישראל מקצצת. הקיצוץ היה 22% מלכם ה... ממשלת ישראל מקצצת. אלמלא זה היה מוכרן, ברכה. ממשלת ישראל עושה קיצוצים רוחביים בתחומים לא פחות חשובים וקריטיים לחברה בישראל, בין אם זה בבריאות, בין אם זה... תמיד על חשבון התרבות. זה לא על דבר חשבון התרבות, בגלל שתרבות מוכר מקיצוצים. אבל זה בגלל שאף. זה בגלל שאין כסף. אתה שוחק תרבות, כל בן אדם צריך להיות תרבות. אפשר להיכנס ל-OECD, להיות אחוז אחד לפחות של תרבות. העובדה שנכנסנו ל-OECD גם שים לב שנכנסנו למרות שהיינו צריכים 1%. אוקיי, בבקשה, תמשיך. 22% מתקציב התרבות שמוכל מקיצוצים הוא בהחלט סכום משמעותי שצריך לקחת אותו בחשבון. אנחנו צריכים להגיד תודה שאין קיצוצים. לא, אתם צריכים לקחת אותו בחשבון. ודרך אגב, כמו שכל שאר משרדי הממשלה סופגים את אותם קיצוצים ומתמודדים איתם, אתם לא צריכים להגיד תודה. נקודת הפתיחה שלך. אבל יש שם מה לזה. כן. ישבתי בשקט, שאלתי אתכם, אני מבקש פחות לתת לי להשלים את הדיון. נקודת הפתיחה שלך. תודה, אני בוודאי לא מבקש. מה שכן צריכים לעשות, זה לפחות לשקף את המשמעות התקציבית של זה בדיון כאן. 20% מה... רק הסכם התרבות, נשים רגע בצד את כל שאר הדברים. רק מהסכם התרבות שווה בחישוב מהר 100 מיליון שקל. עכשיו, אתם לא מסתכלים על זה כ... פחות, אבל באופן עקרוני זה מה שהיה צריך להיות. וכשהסכם התרבות לא סופג, לא סופג 100 מיליון שקל, אז לצורך העניין מקום אחר או סופג אותו, או שבסוף אני איכשהו אוצר המדינה מוצא לזה, או ממשלת ישראל מוצאת לעניין הזה. ותראויות מאז היו 50 מיליון. לכן, כמה? 50 מיליון. אז אני מדבר עוד פעם. מעבר לזה. מה זה, מעבר למה? מעבר ל-100 מיליון שנחסכו. אני אשמח לראות את החישובים האלה. 22% איך הם באים לידי ביטוי? 22% זה היקף הקיצוצים שאותם אישרה ממשלת ישראל בתקופת ההסכם על כלל תקציב המדינה. כן, על כלל תקציב המדינה. ולכן לדבר הזה יש משמעות תקציבית שבוודאי צריכים להתחשב בה. הדבר השני שצריך לציין, זה בגלל שההסכמים או התקציבים פה לא רק מוחרגים מקיצוצים, אלא גם קשיחים, יש הרבה מאוד תהליכים, הצעות חוק, החלטות ממשלה שקורות במהלך השנה, שבמשרדים אחרים, מי שמתמודד עם זה, זה חלק מזה זה האוצר, וחלק מזה זה המשרד עצמו, שבא ואומר, יש עכשיו תוספת דרישות, התקציב שלי הוא מוגבל כמו כל התקציבים, ולכן אני צריך למצוא פתרון לחקיקה, לצורך העניין הנוספת שנוצרה, על חשבון משהו אחר. תקציב משרד התרבות שמתנהג קצת אחרת וקובע שהתקציבים לא יפחתו מהסכומים שנמצאים כאן, אומר שבסוף במעט מאוד כסף שיש במשרד התרבות היא כסף לא מעוגן בהסכמים, וברזרבות התקציביות המעטות שמחזיק אוצר המדינה צריכים לפתור את כל הבעיות האלה. היה שווה להראות... שנייה, רק לצורך העניין, כשהעלו כאן נושא של חקיקה שעלתה בנושא פנסיה חובה, נגישות, דברים כאלה, המשמעויות הן... לא, אבל לא, זה חקיקה כזאת, אנחנו אומנם באמת נופלת על המוסדות התרבות, זה כמו להגיד שאני צריך לחסות את האינפלציה, אבל לצורך העניין, דוגמה, חקיקה שאושרה פה בכנסת, לגבי מורשת יהדות אתיופיה, שזה חוק שאושר כאן, ועלותו מוערכת בפחות או יותר 6 מיליון שקל, יצטרך להיות ממומן על ידי תוספת תקציבית, בגלל שהסכם התרבות למעשה לא מאפשר להפחית את התקציבים שניתנים מתחת למה שניתן בשנה שעברה. ולכן היה שווה להראות שקף של גם מה קרה בנוסף להסכמי התרבות שכאן נמצאים באופן קשיח, בכלל לכל סעיף התרבות, שפתר הרבה מאוד בעיות נוספות שאותם המוסדות לא מרגישים. עכשיו,
היה מעניין לראות אם שני הדברים שציינתי לא היו קורים. נכון לבוא ולהגיד, המצב היה הרבה יותר גרוע, וזה קשה גם עכשיו. אבל נפתרו לא מעט בעיות, הן מהחרגה מקיצוצים, והן מהקשחה של הדברים האלה, שבמקומות אחרים הם לא נפתרו, וצריך לראות את הנקודות האלה, למעשה בפועל כתוספות תקציביות. ועצם זה שאנחנו שומרים על הערך הריאלי של התקציבים, ועל פעולות מסוימות, פעולות מסוימות שמתבצעות אך ורק בתקציבים האלה. חוסר קיצוץ כתוספת לראות? בוודאי, כן. אז אולי עושה מלחמה מסיבה. אני מצטער, זה לא... כמו שיוצאים לקנות שמלה ויש הנחה ויותר זולה, ואז הוא מרגיש שהרווחת כסף, אפשר לוצא אותו. אין על מה להתווכח בנקודה הזו, זה עובדה בסיסית. הדברים בסיסית שאם לא קיצצת, אז עושה... אם אתה רק... אם אתה לא מקוצצת, אם אתה לא מקוצצת... אבל נחשפים כאן לסוג החשיבה, ככה זו. לא, מה זה חשיבה? אבל הישיבה, אם אתה מצד אחד... לא, אתה מלמד אמרו לקחת לתחומים סעיפים אחרים, להגדיל את התקציב כדי שאתה... אני מבינה, אבל... דקה, בסדר, ו... הרי למה? הרי... אתה משווה מצב נורמלי, אנחנו משווים את המציאות למצב נורמלי, אתה לא שווה מצב נורמלי, אתה משווה עם אפס תמיד. בסוף תקציב המדינה הרי מגדל, נכון? איך הוא גדל אם כל הזמן מקצצים? הוא גדל כי בצד אחד מקצצים ובצד שני מוסיפים. בתקציב משרד התרבות בצד אחד לא מקצצים ובצד שני מוסיפים. וזה המצב כאן, וזה לא המצב במקומות אחרים. התקצוב של משרד התרבות, זה נראה לך? לעומת כל העולם, לעומת כל העולם. שאלה שאני אמור או יכול לענות עליה אם אני מרוצה מהמצב. מרוצה? לא, אני לא מרוצה אף פעם. ואני חושב שמצבכם, שאני חושב שהטענות שמועלות כאן, טענות שלא מתחשבות, באחד בקשיבות של התקציב, ושתיים בקשיבות. אבל אני רוצה, שנייה רגע, אני רוצה כן להתייחס למה שנשאל. האם בין השאר אתה בתוך אגף התקציבים, מביע עמדה לגבי מעמדו של התקציב ביחס לתקציבים אחרים. כלומר, מעבר לעבודה הפוליטית של השרה למאבק על התקציבים, האם אתה בתוך המשרד מביא את ההשוואות הבינלאומיות, זועק את זעקת הדברים האלו, או שיותר עוסק בנושאים הטכניים? לא, בטח. אני שואלת. אני עונה. אני מניח לפחות, אני מקווה שכל רכז מסתייג ככה בתחומו, חשוב לו לקדם את התחום שהוא נמצא, שהוא אחראי עליו, הוא כמובן, בניגוד ליושבים, חלק מהיושבים האחרים כאן, גם נתון לבעיות אחרות שאיתם הוא צריך להתמודד, לא רק לדחוף את עולם התרבות, זה גם איזה בעיות אחרות, עם כל הכבוד, מי שצריך... לכולם פה יש בעיות. אני לא יכול להשלים חצי משפט. כן, בבקשה, סליחה. עם כל הכבוד, מי שצריך לתת מענה... הוא לא הכתובת. מי שצריך לתת מענה... אפשר לו לסייע. מי שצריך לתת מענה לגירעונות ולבעיות תקציביות בתקציב המדינה, זה בסוף אני ולא אתם. וזה בסדר, זה התפקיד שלי וזה התפקיד שלכם. אין עם זה שום בעיה. אנחנו עושים, אנחנו עושים את הכסף. אני מקווה שכל רכז באגף התקציבים משתדל לדחוף ולעודד את התחום שלו. כמובן שהוא נתון למגבלות תקציביות, או הן עומדות לנגד עיניו יותר מאשר גופים אחרים, שזה לא אחלה את המשרד. תודה רבה לך. אני מבקשת מהשרה והמנכ"לית להתייחס לשאלות שעלו כאן. אני אתייחס לעניין התקציב בגדול, לגובה התקציב, להיקף התקציב, ואחר כך המנכ"לית תשיב על השאלות שכאן היותר ספציפיות שנשאלו. אז קודם כל לגבי גובה התקציב, וגובה התקציב, כפי שאני אמרתי גם כאן בישיבה, אבל אני כבר אומרת את זה מזה שנים, שהתקציב הוא לא רק לא מספיק, אלא הוא באמת מביך, מביש, מעליב ולא מספיק, לא יכול לספק את הצרכים, וככל שהשנים חולפות, הבעיה היא קשה יותר. אני אומרת את זה על אף שבאמת כאן יש הסכם תרבות, ואתה אמרת קודם אסף שאולי בכלל לא צריך לחתום הסכם תרבות, זו גישה שהיא מאוד מסוכנת, משום שאני זוכרת את מה שהיה בקדנציה הקודמת שלי כשרת תרבות, כשלא היה הסכם תרבות חתום עם האוצר, ואז מה שקרה הוא שהיו כל הזמן קיצוצים, ואנחנו באמת עמדנו מצב כל כך קשה, שלא היה מה לעשות, זה רק היה לעמוד ולצעוק, אז היו הפגנות, שאני הצטרפתי לכנס של
כנס של מוסדות תרבות פה בחן בירושלים. היה כנס, למי שזוכר את הכנס המפורסם הוא בחן בירושלים, אולי יש כאן מישהו שהיה אז בכנס הזה, מיכה אתה היית, שנגמר לא כל כך טוב מבחינתי אישית, אבל זה לא שייך כרגע לעניין הזה. והיו אחרים, היה גם את ההפגנה מתחת למשרד שלי ברחוב השלושה בתל אביב, הייתי גם שר החינוך אז, ברחוב השלושה בתל אביב, אני ירדתי למטה, הצטרפתי למפגינים, גילן מגור ואחרים, הצטרפתי אליהם, אני באתי איתם, אני לא הייתי נגדם, להפך, הם באו בי. אבל מאז שנחתם הסכם תרבות, יש דבר אחד, כסף אין, אבל יש בכל זאת איזשהו ביטחון ושקט מסוים שמאפשר לעבוד בלי כל הזמן להתעסק עם השאלה, אז כמה כסף יהיה לנו ואם יקצצו לנו עוד פעם ועוד פעם. האם זה טוב? לא, זה רע. עכשיו אתם שואלים אותי אם יש לי יעד, בוודאי שיש לי יעד, הוא נאמר כאן קודם. על פי ה-OECD צריך להגיע לאחוז אחד, והאחוז האחד הזה הוא היעד שלי, היעד שלי הוא היעד של ה-OECD, של כל מדינה מתוקנת. בשעתו, עוד אני התחלתי אפילו, כשאני הייתי שרת תרבות, תומי לפיד הזה היה שר משפטים, שרת חינוך, תרבות וספורט. תומי לפיד היה שר משפטים. התחלנו ביחד איזשהו הליך של חקיקה להגיע לאחוז אחד בהדרגה, בהליך הדרגתי. הרי לא יקרה בשנה אחת, אבל מי אלא? אבל בהליך הדרגתי. אבל היה מאוד נחמד שתומי ואני עשינו את זה. היה חסר לזה פרטנר, שהוא האוצר כמובן. ולכן זה כמובן דבר שלא יצא ממנו שום דבר בסופו של דבר. קראתי הזמן נוספת של חברי כנסת, שחתמו עשרות חברי כנסת, אני לא זוכרת כמה, על הצעת חוק זהה. וגם זה לא הסתייע, כי זה גם כן לא יכול לקרות. בהיעדר הסכמה של האוצר. האוצר המדינה, הוא במצוקה גדולה מאוד. אז אני לא מדברת על אחוז אחד, אבל מאוד הייתי רוצה שכאשר נצטרך לחדש את הסכם התרבות, ויש יתרון, אני חייבת להודות, יש יתרון בהגנה מפני קיצוצים. כאשר מגיעים הקיצוצים, והם מגיעים כל הזמן, הם קיצוצים רוחביים, הם לא רואים, הם עיוורים. וקיצוצים עיוורים לחלוטין. הם מקצצים ככה, פלט. תחת גם נקראים, פלט. את כל התקלות התקציביות בכל המשרדים. אז כשזה מוגן, לפחות אני יודעת שאני לא צריכה לעמוד שם כל הזמן ולהיאבק ולהילחם ולדעת שאני לא אצא, אולי אני אצא מזה פירור או שניים, אבל יחול קיצוץ משמעותי, ואז כל המוסדות, אין מה לעשות. יש בזה יתרון מסוים, אנחנו צריכים לדעת שלקראת תום ההסכמים, הן בקולנוע, זה נגמר בסוף 2013, והן בתרבות שנגמר בסוף 2014, אם אני לא טועה, צריך יהיה להיערך שוב מול האוצר ולהיאבק שוב מההתחלה ולנסות להגדיל עוד יותר, בתקווה שיהיה ממה. ושתקציב הביטחון לא שוב יוכל לנו כל חלקה טובה בגלל נסיבות שאנחנו כולנו יודעים מהן. אבל היעד שלי הוא ודאי יעד ברור, אני יודעת בבירור ובאופן מדויק. מה היעד שלי? ויגיד לכם כאן גם אריאל, אני לא מפסיקה לטרטר אותם לשנייה אחת. לא מפסיקה לשנייה אחת. למשל נושא הצגות הילדים שעשינו, חינם, אנחנו, רובו המכריע הגיע מתוספת תקציבית, הוא לא מהתקציב. הוא הגיע מתוספת תקציבית ייעודית שאני השגתי מזה שניג'סתי לשר האוצר. עובדה, הם אפילו כעסו עליהם באגף תקציבים. מה, למה אני הולכת לשר מעל הראש שלהם? אמרתי, מה זמן להם? אני הולכת לשר מעל הראש של אגף תקציב, לפעמים קצת מגלומנים שם. לא, באמת. הם כעסו עליי, למה הלכתי לשר מעל הראש שלהם? אז זה היה משהו שאורלי אביקסיס, חברת הכנסת אורלי אביקסיס לוי, היא אמרה, בתמורתה שילדים שבחרים שלו לא ראו הצגה, באו וזה, היא עמדה עם שר ואיתי ואמרה לשר את זה. אז אמרתי, נו, אתה שומע אותו, אולי תוסיף שם... זה כמו תרומות מהמדינה. משהו כזה. כמו תרומה מהמדינה. משהו כזה. אבל מבחינתי, אם אני יכולה ככה לגרד, עוד דרך אגב, מי שנהנה מזה בסוף זה המוסדות, אבל
אני, כמו בכל יתר האירועים שנעשים, בשטאפים וכל מי שנעשו זאת מוסדות, אבל אם אני יכולה להיגרד עוד מפה ועוד משם, אז אני כמו קבצנית, לא אכפת לי. לא רוצה להגיד את המילה, אתה יודע, אני מוחקת מהפרוטוקול. מחקתי מהפרוטוקול, מילה לא טובה, דיבוי לא טוב, ביטוי לא טוב. תמחקו, מחקתי, נגמר. אבל אני לא מתבייש. זה התפקיד של כל שר האוצר, ביקשתי לדבות ולמצור לילדים בישראל. לא לדבות, לא לדבות, לא לדבות. סף, אני בחרתי בפרוטוקול, סף. כן, זה תפקיד, אסף, זה תפקידי. כיוון שמשרד התרבות, כיוון שמשרד, סליחה, חברים, עשיתי אותו דבר גם בספורט. אסף, סליחה, תרשו לי שנייה. עשיתי אותו דבר גם בספורט. וגם בספורט הצלחתי להביא יותר כסף ממה שהיה קודם. נציגת הורים, גם בספורט הצלחתי להביא יותר כסף ממה שהיה קודם לכם. זה מה שאני עושה, זה תפקידי כשרה. משרדי הוא משרד קטן, אז לכן מה שאני מצליחה להביא הוא גם כסף קטן. ואני עושה את זה. אני בזה רוצה לסיים רק עוד תשובה אחת כאן. שאלתי לגבי העברת הסמכויות לשר המשפטים. כן, רוצה להבהיר את הנקודה הזו, להבהיר את יתר התשובה המנכ"לית. אני חתומה על הסדר ניגוד עניינים מול היועץ המשפטי לממשלה, שבגין העובדה שבן זוגי מיקי ירושלמי הוא יושב ראש תיאטרון אורנה פורט, תיאטרון לילדים ולנוער אורנה פורט. הוא עושה את התפקיד הזה מזה כ-18 שנים, כמובן בהתנדבות מלאה, ועוד תורם לזה מכספו. אבל מכיוון שכך, אני חתומה, הוא גם ממלא מקום יושב ראש, יושב ראש שעת כספים, סליחה, של הסינמטק בתל אביב, ויש לו עוד תפקידים ציבוריים שהוא עושה אותו מכולם בהתנדבות מלאה, ועוד תורם מכספו. בגין כך אני חתומה על הסכם ניגוד עניינים אצל היועץ המשפטי לממשלה. לא אצל, אלא... עכשיו, אני, בהסכם ניגוד העניינים הזה כתוב שאם יהיו שינויים בתבחינים לגבי התיאטראות, בכלל כלל התיאטראות, גם אז אני אינני מחויבת להעביר את סמכויותיי, אלא להתייעץ עם היועץ המשפטי של משרדי, האם יש כאן בעיה או אין בעיה וכו'. במשך 3 השנים האחרונות לא היו שינויי קריטריונים מבחינים בנושא התיאטרון. אז אני לא נתקלתי בכלל בבעיה הזאת. אבל מכיוון שעכשיו יש דיונים בנושא שינויי תבחינים בתיאטראות, ראיתי לנכון לפנות ליועץ המשפטית של משרדי ולומר לה שאני מבקשת להעביר את סמכויותיי. אמרה לי היועץ המשפטי של משרדי, את לא צריכה להעביר את סמכויותיי לאתר אחר. אמרתי, אני מבקשת לעשות את זה למען מראית העין. אמרה לי היועץ המשפטי של משרדי, בהסדר ניגוד העניינים כלולה גם מראית עין. אמרתי, אני בכל זאת מבקשת להעביר את סמכויותיי. אמרה לי, את יכולה, אבל אז תדעי שזה לשם מראית עין שבמראית עין. אמרתי, בסדר. וביקשתי והעברתי את סמכויותיי, זה כלול, יש פרוצדורה לזה. צריכים לקבל החלטת ממשלה ולאחר מכן אישור כנסת. ואת זאת עשיתי אתמול והעברתי את סמכויותיי בנושא התבחינים בלבד, בניגוד למה שכתוב היום, לא בנושא תקציבים או פחות או משהו כזה, בנושא התבחינים, שינוי תבחינים בתיאטראות ושר המשפטים. תודה רבה. מנכ"לית, בבקשה. כן, אענה בקצרה על השאלות שעלו לגבי המגזר. אני שוב, התקציבים אינם חסויים, כל שקוף. יכול להיות שאינכם מודעים לכל שלל הפעילויות שמתקיימות, אבל כל אנשי המדור שלכם, המדור לתרבות ערבית בוודאי מודע, יש חלק מהמוסדות שלכם שנמצא בתקנות המקצועיות. סקר צורכי תרבות, במהלך למעלה משנה אנחנו עובדים על תיקון מבחני התמיכה לתרבות הערבית שכלל התאמה למציאות ולצרכים ולשיח עם מנהלי מוסדות תרבות ועם אנשי המדור וכל זה, זה חלק מאותו סקר שציטטתם מדוח מבקר המדינה. אנחנו איננו... שנייה, אני לא הפרעתי, אני עכשיו... לא, אני... לא. הם
מהדבר? לא, אני צריכה חמש דקות. אני, תנו לי לענות, אני הקשבתי. אין תשובה אלטרנטיבית. יכול להיות, אבל הכל מפורסם, יש אוסף. היה פה דיון. חברת הכנסת זועבי. אני רוצה שאלה שהיא מסתרית, שהיא בגלל משפט. את צריכה לעזור לנו לחזור נתונים. אני רוצה שהיא נשאר כאן הרבה שאלות. כל הדיון הזה רציתי מספר. את תקבלי את המספר, אבל אני רוצה לשמוע את כל התשובות. שמעתי. אנחנו איננו... זה התפקיד שלך בתור יושבת ראש. תודה. בבקשה. אנחנו איננו בונים היכלי תרבות. את עוזרת להם להסתיר אינפורמציה, זה מה שאת עושה. את עוזרת להם להסתיר אינפורמציה. חברת הכנסת זובי, אני מבקשת. אז למה אנחנו פה אם אין לנו את האינפורמציה שאנחנו מבקשים? למה אנחנו פה? תקבלי את האינפורמציה, אנחנו בבקשה להמשיך. מתי יקבל את האינפורמציה? אנחנו נבקש, מה שלא תקבלי נבקש בסוף, תני לה לסיים. בבקשה. אנחנו, משרד התרבות והספורט איננו בונה פיזית היכלים, לא היכלי תרבות ולא... כך שכל הנושא של בניית היכלים נמצא בידי הרשויות המקומיות. אני רוצה רגע שתעברו לשאלה של איתמר וגם של אלון, בשקף 8. איתמר, לשאלתך, הלאה, הנה, פה, לא, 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 הקודם. הסכם התקציב, שאלת לגבי 11 עד 13 מיליון, אז מענק ירושלים, בית התפוצות, אקדמיה, שיפוצים, כל זה 11 מיליון. וזה, כיוון שתקציב השיפוצים עולה בהסכם שלנו, עולה מדי שנה, לכן זה 11 עד 13 עולה, לא זוכרת, עוד מיליון, אז זה 11 עד 13, אוקיי? בסדר? איתמר, סוכם. לגבי 9 מיליון שקלים תוספת, כן, חברים, כן, 9 מיליון שקלים. אנחנו נפגשים ביום חמישי, הפורום, ומבטיחה לכם, תקבלו את כל הפירוט, אתם יודעים שאנחנו נפגשים, את כל הפירוט. למה לא קיבלתם עד עכשיו? רק עד לפני כמה ימים הודענו בתקנה של בתי ספר, הודענו בתקנה של הפסטיבלים, או בתיאטרון, כל ה-9 מיליון חולקו לתקנות, בסדר? תראו את זה ביום חמישי, מבטיחה לכם, תקבלו את הכל, הכל חולק לתקנות. הפרויקטים שלם, אוקיי, הפרויקטים שאנחנו דיברנו עליהם זה הכל כספים תוספתיים, זה לא מתוך ה-9 מיליון שמיועד לתקנות של כולנו. לגבי, כנ"ל לגבי הנושא של ה-21 מיליון, ששוב אני רוצה לחזור גם למה שהשרה אמרה, וכבר דיברנו על זה במפגשים שלנו, מפגשים קבועים של פורום עמותות תרבות עם הנהלת המשרד, שחלק גדול מהתקנה הזו הרי נהנים כל מוסדות התרבות, חיזוק מוסדות תרבות בפריפריה, זה הכל, כל ה-5 מיליון מחולקים, גם השנה שעברה חולקו וגם השנה יחולקו, כל השת"פים, את כל החלוקה תקבלו ביום חמישי. גם כאן. אני מעבירה לך. יש עוד מילה כוונה? המושב הזה כבר לא. עכשיו, לגבי ה... נושא של... כן. ואריאל, אולי אתה תענה אחר כך על המע"מ שהוא עלה פה. אנחנו, קודם כל, אני מוכרחה לומר שנעשה שינוי מאוד משמעותי בכל תהליך חלוקת התמיכות. יכול להיות שזה עדיין לא מספיק. אבל קיצרנו את זה. כשאני נכנסתי למשרד, עוד בדצמבר חילקנו כספי תמיכות. אנחנו עכשיו... לקראת סיום אולי תקנה אחת עוד שנשארה של שיפור, כל התקנות מאחורינו. אבל בכל אופן חייבים להבין יום אחד, יש לנו שיח ארוך גם עם החשב הכללי. מה הנוהל המחייב חלוקת עד לאותו רגע שהגוף רואה אצלו את הכסף. בין הגשת הבקשה, בחינת הבקשות, דיונים במדורים, הרצה בפילאט שמריץ לנו כמותית ונותן לנו תוצאות לחלק גדול מהמבחני תמיכה עם כמותיים לצד המדדים האיכותניים, עד שזה מגיע לשולחן ועדת התמיכות שהיא הגוף הסטטוטורי שקובע סופית לאור המלצת המדור את גובה התמיכה לגופים. זה תהליך, מעבירים את תהליך ארוך ובחשבון, אנחנו קרוב לשמונה
מצרפים כל שנה למעלה מ-2,350 בקשות. השנה זה כל שזה, זה הולך ועולה משנה לשנה. חלק מהבקשות נופלות, נפנים תיקים, המוסדות יודעים, הם מגישים הרבה מאוד מסמכים, התיקים האלה נבדקים, נבחנים, יש מוסדות בביקורות עומק שתקציבים מעוכבים להם, דיונים עם החשכ"ל, עם המוסד עצמו, עם משרד המשפטים. יש פה מהלך מאוד מאוד מורכב וכבד. אמרו לי בחשכ"ל שאנחנו המשרד השני בגודלו בהיקף התמיכות, אוקיי? אז כמובן שאנחנו שמחים להעביר כמה שיותר מוקדם וגם מבינים ושומעים את המצוקה לפעמים שאנחנו לא יודעים מה גובה התקציב, אבל ניקח בחשבון שהיום המצב הרבה יותר טוב ממה שהיה. אנחנו כבר בתהליך לקראת שנה הבאה לנסות גם את המהלך הזה עוד ועוד לקצר. אוקיי, אז רק מילה על מה? לא קיבלתי תשובה לגבי יותר עצמאים, אפשר לנסות את זה? שנייה, כן, רק לגבי המע"מ מילה אחת. כן, סליחה, כן. באופן עקרוני, בכלל, בתפיסה, אנחנו חושבים שנכון יותר לדבר על תוספות תקציביות, ככל שניתן לתת אותן, ולא לפתור באופן גורף תרבות ממע"מ. פתור ממע"מ יוצר עיוות בתוך השוק. זה אין מע"מ. לא דובר על גורף. זה רק החול. בסדר, אבל אתה אומר שיש, אני מבינה, אבל הגישה היא של תוספת תקציב לתת מענה לדרישות החדשות למע"מ על רכישת יצירות. אם את שואלת אותי מה אני מעדיף, אז אני הייתי מעדיף להתמודד תקציבית עם הדרישות ולא לתת פטור. יש גם איזשהו מהלך שאנחנו מנהלים מול האוצר. רגע, סליחה, לא, אני רק מתנצלת. לוועד ההורים לא עונים. תודה רבה. אני, טוב, משפט על ועד ההורים. משפט על ועד ההורים. כעיקרון, כמו שאמרה יושבת ראש, היה פה דיון מקיף על נושא של סל תרבות. סל תרבות בינינו, לא אצלנו. אנחנו נותנים את השירותים, אנחנו, זה גופי התרבות שלנו, נותנים את השירותים לסל התרבות. הכל נמצא במשרד החינוך. אנחנו מאוד מאוד שמחים להיות שותפים לדיונים, גם מנהלי הגופים עצמם. יש להם מה לומר לגבי רפרטואר ומה צריך להיות בסל תרבות. הם אפילו עוד במחשבות החוק למשרד החינוך. לא קיבלתי את התשובה שלי. אוקיי, אז מה השאלה על המספר? אני רציתי לדעת מהתקציב של מוסדות התרבות הנתמכים ב-3. 350 מיליון, מה החלק של מוסדות תרבות הערבית? אני אסור לבית הזה. זה בסדר, אז אנחנו צריכים לראות את זה. רק שנייה, אבל אי אפשר לתת נתון כזה, בלי לומר גם כמה מוסדות תרבות ערבים יש בכלל. הרי אחרת הנתון הזה הוא נתון עקום ומעוגל. אז אני רוצה, בסדר, אז אני אסכם לגבי הנושא הזה, באופן שזה יעשה. אני רוצה להתחיל להודות עם מה אני רוצה. כן, אוקיי. אני רוצה להראה אחרונה. אני ממש, יש לנו המון אנשים שמחכים בחוץ. אני בפרסום הפרוטוקולים. כן, נגיד מה של המועצה. אני חושבת לדעת מילה אחת. הפרסום הפרוטוקולים של הישיבות של המועצה הוא דבר שצריך עיון ומחשבה. יש הבדל בין פרסום פרוטוקולים של דיונים שמתקיימים ובין פרסום פרוטוקולים של החלטות. דברים מאוד רגישים ודורשים עיון. אני לא רוצה להשאיר את זה ככה פתוח בצורה הזאת. טוב, אז אני רוצה לסכם. אנחנו במושב הבא נקיים כמובן דיונים נוספים. אני אתחיל בזה. אנחנו נקיים דיון מיוחד לשאלת התרבות במגזר הערבי. אנחנו נבקש מהממ"מ לאסוף נתונים ספציפיים שיתייחסו לכמה הולך למגזר הערבי וגם בהקשר של כמה מוסדות קיימים בכל ההקשרים הקיימים כדי שנוכל להתייחס לזה בצורה רצינית ונעשה את זה במושב הבא. בסדר, זה לגבי הנושא הזה. לא, זה לגבי הנושא הזה, סיימנו. איך אני יכולה לקבל את השאלה הספציפית הזאת? תעבירי לי את השאלה, אני אעביר. זה לגבי הנושא הזה. אני חוזרת, אנחנו מבקשים לעשות עיון רציני וחיובי בשקיפות דיוני המועצות ופרסום הפרוטוקולים. גם הנושא של הנגשת התבחינים לכל המגזרים. לעשות, לא הנגשה במה שזה מפורסם, מאמץ נוסף כדי להבטיח שיש, בין אם זה פריפריה, פרינג', עצמאים, מגזר ערבי, דרוזי, לראות מה ניתן לעשות כדי לסייע, מה שתיארתם, מעל ומעבר, כדי לעמוד בתבחינים, לבחון את הנושא הזה.
ואני רק מוסיפה שכאן בוועדה לקראת דיוני תקציב 2013, ליך שיתחילו, תקבלו את מלוא התמיכה לגבי, אני אומרת, לגבי הנושא של להגיע לממדים של ה-OECD. כיוון שאנחנו מסיימים את הדיון, נשארו כאן שתי שאלות, אם אתם רוצות לבוא פה לשאול באופן אישי, ואם יש מישהו שיש לו שאלה שנותרה ללא מענה, בבקשה להעביר לי, אתם יכולים להעביר לי אותה עכשיו, להעביר לי אותה במייל, אני אדאג לקבל תשובה מהמשרד. תודה לכם, ואנחנו נמשיך.